Christmas time. There's no need to be afraid. התמונה הזו של קישוטי חג המולד במרכז העיר יכולה קצת לתעתע, כמה שכאן הכל מסודר, נקי, אפילו יש משטרה מסביב. אבל מרחק של כמה קילומטרים מכאן, באזור אחר, שנחשב לכמעט אקס-טריטוריה, שם מוכנים חוקי השריעה, ולשם המשטרה כמעט לא נכנסת. אירופה, כולם יודעים, הפכה בעשורים האחרונים ליבשת, שמועדפת על עשרות מיליוני מוסלמים. פליטים ומאגרי עבודה ממדינות איסלאמיות נקלטים בהמוניהם באירופה, שאולי הצליחה לפתור את מצוקת המחסור בידיים עובדות, אבל באותו זמן יצרה בתוכה גטאות מוסלמים של בדלנות, פשיעה והקצנה דתית. On va rentrer où chez nous, on est né là. Notre pays, c'est la France. Alors tu la respectes. On va détruire ces fils de pute de tisés là. ויותר ויותר מדינות באירופה חשש ממהומות מהגרים הולך וגובר. גל המחאה המוני ביותר עד כה החל ממרדף של המשטרה בשכונת מהגרים בעיירה קטנה ליד פריז, והסתיים במותם של שני נערים, מוות שהצית את מה שכונה אז אינתיפדת המהגרים של סתיו 2005. זה שטף את צרפת כולה וגם מוקדי מהגרים נוספים ביבשת. C'est cancer, c'est des barbares. I hope we are not in for civil war. זו הייתה רק המחשה של תסריט האימים של אירופים רבים. Il y a des mouvements radicaux qui veulent avoir la main sur ces populations. Le contrôle, on va dire, du marché religieux. אתם מוזמנים למסע במדינות אירופה הקלאסית, שבהם זעם המאגרים המוסלמים כבר התפרץ, ובמקומות שבהם החשש מהתלקחות דומה הוביל להתנגשות אמיתית יומיומית בין חברות ותרבויות, בין מזרח ומערב. זה מה שנקרא פלסטינית חברונית, זה מה שנקרא ירדנית, דומה, זה מה שנקרא ערפאתית קלאסית. אם תבוא מנוכר ומרוחק, זה יעלה שאלות, כי יש הרבה חשדנות בקבוצות הללו. אני לא צריך לצעוק את הערביות, מספיק שולחים לי מתחת למעיל קצת. כובע, אני מוכן לשנות קצת זהות או ככה ללטש אותה בפינות. אתה מתגלח? בוא נשאיר. יכול לעזור לנו. אני לא בא מתוך פחד. אני אומר, בוא לא נפחד מהמוסלמים באירופה. בוא נראה מה הסיפור שלהם, בוא נקשיב. השאלה אם באמת יש פה אסלאם חדש. הוא חי שם, יש לו אג'נדה משלו, הוא שונה, הוא מגדל דור אחר. שאלה אם כובע כזה... לא נראה, ערבי מדי? לא הכל מסתער, בכלל לא, אנשים, אחי, לא עזה. עין, חברים, אירופה, הלאה. עד שכחו להתחיל לדבר פה ערבית. התחנה הראשונה שלנו היא העיר מלמו בשוודיה. נחיתה לא רכה, הישר אל החורף של דצמבר, אפס מעלות. אוי,
בעשור האחרון הפכה עיר הנמל הזאת, השלישית בגודלה בשוודיה, לעיר מהגרים טיפוסית. והיום כל תושב חמישי כאן במלמו הוא מוסלמי, נתון ששינה את פניה של העיר מקצה אל קצה. בית הספר המקצועי הזה, הממוקם במרכז העיר, אולי הדוגמה הטובה ביותר לשינוי הגדול. 10 years ago we didn't have so much immigrants in Sweden, so I would say like 10 years ago we'd be almost Swedish people here. But during the last 3 years there are a lot of Muslims going to the school. I think it's about maybe 60 or 70. You mean 70%? They even say 80. Vad heter du? Vad heter du? Ja. Har man ID? Man går det på den här skolan. Ja, men vilken klass går du? Hej. Nu är ni Sverige. Anfallas ni min hefa. Hefa Lubnan var hon? Ja. Men nu är vi Lubnan. Nej, annars då vill annars för att ni måste. Vad är det för وقت بودي؟ اه، طبعا تعرف فيها كثير. قولي وفي بيوتكم وفي الحاره تاعكم تعيشوا زي يعني زي عشيره زي عندنا؟ عندنا سعوديين نحن عندنا بالحاره. الحاره ما في كله عندنا بس عرب. هيك وين شو اسمها الحاره؟ روسنجر. روسنجر. كله يعني عرب؟ كله عرب، ما في ولا واحد. واللغه بالشارع؟ عرب ولا عربي؟ نحكي عربي. People won't recognize us as an Israeli, it would be better. התלמידים מספרים שעל פי הנוהג, לרוזנגארד, שכונת המהגרים של מלמו, זרים אינם נכנסים בלי ליווי של בני המקום. מה, שיגולים פי. באופן מפתיע, אחד הנערים מבקש מהוריו רשות ללוות אותנו בתוך השכונה. רייסה, טוב יאללה, ברוח. טוב, טוב. טוב, ماشي. לא תמענו, תרקת, תולי. תרקת. הוא יגול המריד, אני רואה את מה ערוכיו. שכל מורה נגיד בחנה. يلا بنروح يلا تعال بتروح هناك بسألك من وين انت بتقول لهم روزنجورد بصير خاف منك والله بصير خاف منها يعني بيعرف وحوش يعني بيعرف بيع بياكل البشر اكل عفوا نحن بنطلع من هون على الدرج ها بس بدك تمشي مع واحد ها حاط ايدك بقلبك فهمت علي شلون؟ يعني خلاص ما مطمن انت يعني لان هو رفيق هو اللي حيورطك بالواقعك هاي كل ما بيسوي بيجي عرب بخربوها بيقعدوا بالليل بيأرقلوا بيدخنوا بزتوا الزباله وخلاص راحوا سوري فيلم عنكم شو بحكي؟ بيقول لا تصوروني اوكي ليش؟ شلون؟ مطلوب؟ اه بكون شيء مطلوب او للشرطه شيء هيك هون بروزنجورد الغريب بده يفوت ما بحط عينه بعين حدا ايوه اذا حطيت عينه بعين حدا بقول ايش بقى بتطلع بقول ما في شيء بيجي بطرقك قلت لك السلام عليكم ها آه مسكوا واحد انا قطعوا بعدين كسروا سيارته والله يلا روح خلاص بحرم فوت على المنطقه بنوب بكوشي شنه وخايكا אבל انوار مسيل السايف כבר مكير את השכונה הזאת על בוריا רואה את כולם, שומע הכל. في هون محلات عربية. هاي المدرسة اسمها بسموها مكتب العمل يعني. أنا بتكلم وياها. أيوه. على مود ابني ما عنده أقامة وأنا كل إحنا هنا عنده قائمة هو ما عنده أقامة. هو. شو أقامة؟ إقامة. يعني... إقامة. آه بطاقة. يعني انا صار لي انا صار لي هنا 5 سنوات انا متجنس عائلتي متجنسه بس هو ما عطوش؟ هو ما عطوا ليش؟ ما شنو السبب؟ بس هي مش شغلنا يا عمي نحن يعني هم جايين هنا عمو انه بس يشوفون شنو الفرق بالعراق او بالسويد أيوة. يعني شلون عايشين يعني شلون الاوضاع فهمت علي شلون؟
מאז מלחמת עיראק ב-2003 קיבלו יותר מ-200,000 פליטים עיראקים מקלט מדיני בשוודיה. רבים בשכונה הזאת טרודים במאבק עיקש ברשויות, שלא התירו מסיבות שונות לבני משפחתם להיכנס לשוודיה. רבים מבני המשפחה של אנואר, שעסקה בעיראק בצורפות, נרצחו ורכושם נבזז על ידי כנופיות טרור. אלה שנשארו בחיים נמלטו והגיעו לרוזנגרד כמבקשי מקלט חסרי כל. יאללה דבר. عمي دول على الباب يلا جاهزه واني لا لا مساعدات ولا شيء لا بس شنو الاوضاع هنا بالسويد شنو الفرق بين العراق وهنا زين مو تشكيلهم مو تشكين يلا فوتهم يلا غير تجي تستقبليهم تفضل علين علين شكرا علين فرصه سعيده علين شو اخباركم شكرا شكرا في الموافقه الله يخليك زاكي حلو علين وين ها אחר שבמצרים ובירדן סרבו לקבל אותם, שהו בני המשפחה במחנה פליטים בסוריה, שם התחילו לחלום על עתיד אחר, רחוק מהמזרח התיכון ומהדיקטטורות, ולנסות את מזלם באירופה, בדמוקרטיה של שוודיה. سنتين ونص هنا انا بالسويد قبلنا اجى رفضوا التسفير ورحلوا للعراق ليش رفضوا يقول له ما عندك قصه يعني كامله يعني لو يكذب لو ماكو هاي نقطه الضعف طبعا بالسويد صحيح اللي يحكي بصراحه والصدق ما تمشي اي لو كنتوا تكذبوا عفوا اي انا وحده من الناس كذبت يعني هواي ب 27 يوم انطوني الاقامه ابني حكى بصراحه ما انطوا اقامه يعني شو الاستنتاج؟ يعني لازم تحكي معهم تكذب أنا مو بدي أقول لك يعني بالي كله مشغول بالي كله مشغول أنا بابني يعني ما جاي أركز لأن بالي كله مشغول يم ابني أنا بالعراق ابني بالعراق ويعني وحدة أنا هسه هنا ابني بالسويد أنا بالميكروفون قلت لهم بس إذا ابني انخطف لو انقتل احمل السويديين يعني مسؤوليه تامه قلت لهم احرق يعني صوره يعني حكيته كنت بفقدان قلت لهم احرق السويد اذا ابني انقتل بداخل البلد لان انتم السبب رجعتوه هي خلي صور على راحته اوه يعني كل واحد عنده صحن كل واحد عنده صحن يعني كل ما تشوف بيت عليه صحن اعتبره بيت عربي مو تخبر غلط هاي ما في كلام يعني هون بصيف حياة وانسى وانسى يعني فمن اجوا هنا اخذوا حريتهم طلعوا من طريقهم بصراحة يعني في الانفتاح كلش قوي صار ما حاولت اسيطر عليهم انا بقول لك العربي هون بيشتري سيارة عادي ما بتفرق عنده بس السويدي اذا بده يشتري سيارة بده يكون عنده حقه على خمس مرات العرب يستغلوا هاي الوضع السويدي بيستغلوا ايه كيف؟ كل شيء بحبوا يقعدوا يعيشوا على حساب الدولي مهم الدولي بتصرف عليهم انا هلا لاجئ جديد بعطوك 7000 كرون لا تهريب ناخذ الباسبور ناخذ الباسبور You want to go in? Yeah. Yes. Problem is that this is not just an outer emanation. It is also a sign that they belong to a different culture, which is antithetical to ours. The problems of ghettos, parallel societies, these are sort of ex-territorial enclaves. Lars Hedegaard, historian and socialist from the left of Denmark, found himself in the last years to a change of residents in his house. גם השכונה הזו, כמו רבות אחרות, שינתה את פניה לבלי הכר. Well, if you go to a place called Norell, everyone was either a communist or a socialist 50 years ago. Now it's totally 100% probably Muslim. احنا ما جايين نفهمهم. والله بالعكس هم ماشيين عدل ويانا. اي احنا ما نفهمهم. احنا ما جايين نمشي يعني على نظامهم. ما جايين نطبق اليردونه. ما جايين نثقف وياهم بصراحه. اي
يعني طلع من 100 واحد احتمال يفهمهم. هذا خطأ منين يجي؟ من عندنا، من الجالية. אם בשוודיה החשש ממהומות מאגרים הולך ונרקם, כאן ברפובליקה של צרפת, הציסה בקרב מיליוני מהגרים בשכונות הבדלניות כבר התפרצה, וקרא תיגר על הסדר הישן והמוכר. Voilà, donc reste, c'est hier, problème pour la caméra et tout ça. D'accord? Pourquoi? Pourquoi? Parce qu'il y a des problèmes dans les quartiers. Dans les quartiers, dans certains quartiers, il y a des problèmes. Ah, dangereux. D'accord? Fais attention parce qu'ici, il y a des gens. Ah. C'est cité, c'est la cité. Ouais. C'est beaucoup dangereux. Ah, je vais essayer de guider sur le web, mais je vais vous montrer. On entend beaucoup plus parler arabe dans les autobus, dans les métros, dans les trains, dans l'espace public. Et moi, j'ai assisté souvent à des incidents de gens disant « mais vous êtes dans l'espace public français, parlez français ». Bon Dieu, bonne année, meilleurs vœux. Bonne année, meilleurs vœux. Toi aussi. Hein, de bonnes choses. Toi aussi, et puis encore de bébé. Hein. It's nice to go in the street and to kiss the mayor. Bonjour, meilleurs vœux. Ouais, mais tu dis que c'est ici, je suis. Pour les gens, je ne sais pas, le maire, je suis Samia. Je suis née ici, j'ai grandi ici, dans ce secteur, et aujourd'hui, je suis le maire de ce secteur. You're a Muslim? Muslim. Mes grands-parents sont arrivés. C'est l'immigration algérienne. La première et la seconde, elle a été intégrée, elle a travaillé à sa façon. C'est la troisième, je dirais que c'est malheureusement la quatrième génération qui a du mal aujourd'hui à trouver ses repères, à trouver, parce qu'ils sont ni considérés pour la France ni vraiment français. Mmh. Et dans les pays d'origine, ils n'existent plus. البارح كان نقا في غزة اللي تريت باسمه كان نقا في حربة se rend pas de compte qu'aujourd'hui dans ces quartiers c'est des bombes atomiques, ça va devenir vraiment ingérable à l'avenir. Aujourd'hui, on a des kalachnikovs dans les quartiers. Ils sont tous armés. Ils ont décidé des armes partout dans les quartiers. Wow. Aujourd'hui, ils se tirent entre eux. Il y a eu, nous, rien qu'avant la fin de l'année, mois de décembre, on a eu 6 morts dans le secteur. مش حارة، هذه مشكل إجرامي. هنا غادي نبقاو هنا سي الغسيسيل فينيسو بريزون. والله أكثر هنا الدراري ديجان يبيعوا المخدرات. Il y a pas de policiers dans ces quartiers. Il y a des cités qu'on a laissé. Il y a plus personne qui rentre. Même la police ne rentre pas dans ces cités. C'est la police non entre. Ouais. Soit ils vont là-bas, soit ils vont ici. Voilà. Je crois qu'ils vont aller comme ça, là-bas. Pourquoi là. Ça. Oh. Si. אין כמעט צרפתי מלידה בשכונת מונפרמה. התושבים כאן הם זרים שהיגרו מ-40 מדינות שונות. 80% מהם מוסלמים, והם מצטופפים ברחובות האלה, ששיעור הגנבות ומעשי השוד בהם זינק רק בשנה האחרונה ב-600%. אבל העיירה הקטנה הזאת הפכה גם לסמל, ואולי גם לסימן לבאות. גם פרצה בשנת 2005 אינתיפאדת המהגרים, ששטפה את צרפת, ואף הגיעה למוקדי מהגרים נוספים באירופה. זה התחיל מאירוע פשיטה כמעט שגרתי, אבל לאחר ששני נערים מקומיים מצאו את מותם במהלך מרדף משטרתי, השדים המפחידים ביותר יצאו מהבקבוק. מאז הזעם החברתי והאסלאמי של התושבים מופנה
למקום אחד. Why people don't like you? Alors ça répond qui ne m'aime pas. J'habite juste à côté du quartier. Ma maison a été lapidée. Mes enfants ont été agressés. On a voulu mettre deux fois le feu à ma maison. Il y a des anges gardiens. בינתיים המלאכים עוד מצליחים לשמור על קסאביר למואן, ראש עיריית מונפרמה, שיש המכנים אותו השריף ממפלגת הימין. הוא עדיין מצליח לנהל כאן, מוזר ככל שזה יישמע, מאבק איתנים במה שהוא מכנה מלחמת התרבויות בתוך צרפת. Deuxième question, mes prises de position sur l'islam ont été extrêmement commentées, répétées, déformées, amplifiées dans les mosquées. On dit regardez le maire de Montfermeil est islamophobe. C'est toute le Montfermeil. Montfermeil. Ouah, wow, c'est grand. Oui, c'est grand. How many people? 27,000. Il est illusoire de pouvoir mener à bien des politiques d'intégration si les gens au départ ne maîtrisent pas la langue du pays qui les accueille. Donc là, il y a un gros effort de fait. Troisième point, il y a beaucoup de familles qui ne parlent pas encore le français, qui sont là depuis 10, 15, 25 ans. كيف صار هاي التجمع هذا اللي بدي اسال كيف صار التجمع للعرب بالضبط هون ليش هون هون روزنغورد معروفه كلها عرب فهمت علي شلون بعد مثلا واحد يجي لاجئ بقول له وين تحب تسكن مثلا بسمع منطقه روزنغورد كلها عرب ما بدي اقعد منطقه سويديه ما بفهم على حدا لان عيشه مع السويديه البشر تبع السويديه يعني شو بدي اقول لك يعني ما بينطاق They're very different than us, so we don't really know them. Jag tycker inte om dem. De är läskiga. De har slöja på sig, eller vad det heter. I think they're scary and they have a veil over their heads. Kanske attackerar. They think they'll attack you. Many foreigners are living in the same areas, so that's a problem because the city is getting split up in that way because they don't meet Swedish people and we don't meet them. So it's like when you come to that areas, you feel like a foreigner in your own country. في سويدين إنه يتحدوا على العرب. يعني في خط للعرب بس هم يتحدوا عليه. نعمل هيك عشان يقطع عنا إنه ما. مش منا نخرب ونعمل عشان يصير الناس تانيين يفكروا إحنا مش منا. في مرات احتكاك بينكم وبينهم. بتطلعوا إنه شعره أسود. بس بخافوا كمان هم بخافوا منكم؟ بخافوا يطلع عليك إذا مثلا أنت رحت عليه هناك دغري وهيك عملت له لا راح يطلع هيك يعني يطلع من كرشه أنا بقول لك السويدي بغار يا أحكي لك يا أقول لك بغار شو هلا أنت أقول لك أنت برام الله أو بدرس يجيك واحد من برا يجيك واحد من بلد ثاني ما إلوش بلدك يجي يقعد عندك ظرفك زي ظرفه بتحترمه ظرفه بصير أحسن من ظرفه أنت بقول لك العرب إحنا وضعنا هذا بصير غار منه يعني. هاي كل سنة بتصير إنه مافيا شو اسمها هاي الدنمارك تجمع على مافيا روزنغورد يخبطوا ببعض يخبطوا ببعض بالأخير يجي البوليس المافيا المسلمة في دنمارك؟ ايه بيجوا لهون بيجوا لهون شو شغل المافيا هون؟ هون كل شيء بتعاضوا حشيش مخدرات بيبيعوا بالمدارس كل شيء يعني شفتهم مرة أنت؟ شايف كل شيء هون بنات السويد بس شافتني انا معي حشيش تيجي لعندي دغري شرب حشيش روح نعمها عليها ما بمشي مع رفقاتي كثير كلهم حشيش مخدرات ببيعوا بعدين تعال اطلع معنا وما بعرف شو نروح نتسلى ونختصب بنات وهيك شيء بعدين بتصير مشكله كبيره هلا شو معناته نختصب بنات؟ يعني مره هون روزنغورد في واحد اختصب بنت בשעות הערב קוד ההתנהגות במקום משתנה והשכונה נאלצת להכיל על עצמה עוצר של ממש. בחסות החשיכה הופך המקום לג'ונגל של מהגרים. הצתות, פריצות, מעצרים וקרבות רחוב אלימים הם עניין שבשגרה. بدت سيارة من هون فكانوا وقت وصلت سيارة على راسي الحارة بدت ليف طالعوا سلاح ضربوه سلاح؟ سلاح؟ هون بيمشوا مع سلاح؟ سلاح
صيفي عراق سبق قلت لك واحد هون فتش وبيطلع معه صراحه وحده ليك كان هربوا كلهم مافيات هدول كمان الشرطه الشرطه يعني اذا فا يعني قلب لك في مرات يعني اذا صارت شي مشكله هون ها الشرطه ما بتدخلوا بخلونا تخلص المشكله بعدين بتدخلوا لان يعني بخافوا يضربوا بيناتهم I don't know of any other community that would pell the police or the fire brigade stones, if they rocks, if they come into the community to save them. Policemen can't go inside to give a ticket or take some. Not unless they have a strong backup. לנוכח הביקורת עליה, מצהירה משטרת שוודיה על הגדלת מכסות השוטרים והגברת האימונים המבצעיים. אבל בחמש אחר הצהריים מוצא את עצמו ראש המחלק למניעת פשיעה במלמו, היינריך סטיירנבלד, כמעט לבד בתחנת משטרה, רקע מאדם. But we have increased our police presence greatly since then. זה נכון, הוא מודה. לא תמיד אפשר לקשור את הבדלנות ואחוזי הפשיעה ברוזנגרד ובמלמו כולה לאוכלוסייה המוסלמית. ככה זה בפוליטיקלי קורקט של אירופה. If you feel insecure when you travel to Rosengård, I am worried. It is a problematic area, and we have many problematic areas in this city, and we are working on it. It is a problem, and what you point out, you don't see any. Actually, you'd be hard put to find police anywhere in Sweden. it's a general problem that's been there for many, many years. There's not enough police at all. We keep track of crimes that is motivated by hate. You had the riots. Hundreds of people attacking the police, attacking rescue services. Throwing stones, setting fire to vehicles. If you come as a young person and fail to adapt, then there's a problem in society. They are committing crimes because of the Swedish system failed, or maybe they are choosing to build a state inside a state. I mean, what we do when we do the analysis, intelligence analysis, is we look at the individuals. I mean, we can see certain criminal networks that are more ethnically based. I think there is a danger to get colorblind, if you like, if you do that. The flip side of it, if you do it, is that maybe you look too hard on the fact that he or she is from such and such ethnic community, mm-hmm. instead of looking at the crime itself. You know, not just because he comes from whatever ethnic community he's from, that may not have anything to do with the crime itself. The French police. מאז המהומות, המשטרה הצרפתית לא לוקחת סיכונים. כל אירוע בפרברים מצית מחדש את הפחד שמהר הגעש של הזעם והייאוש התפרץ שוב. כל התקלות של המאגרים עם המשטרה, גם הזניחה ביותר, מייצרת תחושה של חירום. יש משטרה, אבל החבר'ה לא בדיוק... בהחלט נראה אזור מוזנח, מוכר. الشرطة الفرنسية ممنوع انها تخش هنا ما تقدرش تخش عشان مقفول محل مقفول يضربوهم بحجارة בתוך זמן קצר במונפרמיה אנחנו נקלעים לפשיטה של המשטרה על השכונה אני לא חושב שאפשר לצאת עם הצלמה אני לא יודע אם זה שווה את הסיכון אם אתה תכון גאהז יא מוחמד בזמן שהשוטרים מבצעים כאן מעצר של מבוקשים אחד המאגרים בתוך המאומה מזהה בנו, פתח מילוט. הוא מסתנן כך פתאום, לתוך רכב הצילום שלנו. משתמש בו כדי להיעלם משדה הראייה של השוטרים. רגע לאחר מכן הוא מוביל אותנו, אם אנחנו רוצים או לא, ברחובות השכונה. ממה הוא בורח?
הוא לא מספר ומבקש שלא נשאל. Voilà le nouveau commissariat qu'ils ont fait. קוראים לו חכים, דור שני להורים מהגרים ממרוקו, מובטל בן 30, חשוב לו שנצלם את ההזנחה בסביבת ביתו. הוא נמנה על קבוצת מתפרעים זועמת שלקחה חלק גם במהומות ההם באותם ימים שהעיר הקטנה שלו עלתה לכותרות. طلعوا والبوليس وردوهم سما تبا باش يقولوا لهم يقولوا لهم حبسوا ما عرفوش مين يهربوا بغاو يطلعوا لفوق ضربهم الطوب. انت كنت معهم في نفس اليوم؟ On a à dire quoi? On existe. On existe, on est là. On n'est pas des chiens. Bah ouais. Je me suis fait tabasser l'année qui va. Je pense. Ça claque sa merde. Hein? On va m'en foutre rien. Même si on dit tous une bosse la journée, ça reste en cœur, mais faut pas avouer. On va détruire ces fils de pute de fils des là, de leur voiture, on va tout détruire. Les premières émeutes ont été faites par des jeunes, très jeunes, qui ont été très, très choqués de la mort de leurs deux copains. Les conflits avec la police ont eu lieu ici entre Montfermeil et Clichy, autour de la tour. C'est là que. No, that I initiate, you know, I put the fire, you know, in the community, in retaliations, you know. The British youth comes to the street and met very violence and fire the cars. We have had suspicion at the beginning. We have some concern about the origins of the manipulation. Pavillonnaires sortaient dans la rue avec leur portable en disant c'est la guerre. Les parents ont laissé faire et ensuite ça s'est étendu dans le reste de la France. On peut sortir, rentrer chez nous. On va rentrer où chez nous? On est né là. Notre pays, c'est la France. Alors tu la respectes? Je la respecte, la France. Et vous respectez pas votre pays, là, comment vous parlez, là, facho, vous avez pas honte? Ils ont les complexes de leurs parents, c'est-à-dire les complexes d'infériorité, de persécution. Alors, vous voyez, la tentation, c'est dès qu'il y a une difficulté pour ces jeunes-là, c'est de s'identifier à leurs parents. Et de dire, nous aussi, nous sommes victimes du racisme et nous luttons contre le colonialisme en France. Là. Alors ça donne de l'islam une image très répulsive. Les gens disent, mais vous voyez, la drogue, c'est les musulmans, la délinquance, c'est les musulmans, les prisons, c'est les musulmans, les chômeurs, c'est les musulmans. Et en plus, ils veulent toute la France. Is this in a social rebellion or ethnical religious? It's difficult. Alors toute la question est là. The riots in 2005 has no religious basis. Il y a eu des mélanges. Non, l'intifada réelle est hadou. C'est contre la police en fait. Si je décrète comme ça les raisons des émeutes ou des dysfonctionnements dans les banlieues, c'est parce que c'est ethnique et religieux, on met un mur. Bon, il n'y a plus de dialogue. Il y a des mouvances radicales qui veulent avoir la mainmise sur ces populations, qui est le contrôle, on va dire, du marché religieux.
Donc il faut qu'elle reste dans un espace qui soit contrôlable. These riots were the consequences of integrations of mismanagement for years. Setback. Ils n'ont pas de travail, ils n'ont pas réussi scolairement, et le seul endroit où on les juge pas, le seul endroit où on leur demande de rien, c'est les mosquées. Allahu Akbar, Allahu Akbar. De plus en plus de femmes qui sont voilées ici, de plus en plus de barbus, de plus en plus, c'est vrai, de maximum, il y en a beaucoup, mais c'est là qu'il faut se battre contre tous les intégrismes et tout ce qui pousse à ce que la religion soit le maître mot de la façon dont on se comporte. يعني موجودة لحد الآن هنا موجودة هاي الحالة فإحنا دينا نطبق هذا الشيء صراحة يعني دائما حتى بنتي هسه لو تقعد تحكي لك تقول ماما مع الأسف يعني اسمنا بالسويد ما عايشين بدولة أوروبية مستحيل مستحيل يعني بعض الأمراض أكو شغلات نريد نسويها نتردد من عندها لأن نحس نفسنا إحنا بعدنا بدول عربية بصراحة. You give these people a huge power base and oftentimes, these representatives, you know, self-appointed representatives, are pretty conservative, mm-hmm. pretty orthodox, and they do not represent the vast majority of Muslims at all. They rule by fear. They rule by violence. They intimidate. I mean, if you want to convert from Islam, you're not allowed. You are a dead man walking or a dead woman walking. Ce qu'il y a de commun entre les membres du groupe ici? Ici, ce sont des gens qui se battent contre l'islam. 15 kilomètres מהערה מונפרמי, בתוך פריז, בפרלמנטים של בתי הקפה, אפשר לשמוע כבר את הזעם הצרפתי על הפרברים, יוצא החוצה. 76% des Français considèrent que l'islam progresse trop. Que le réveil soit tardif, c'est incontestable. En même temps, mieux vaut tard que jamais. La chute de l'Empire romain. C'est la même chose, l'Empire romain était bouffé de l'intérieur par des barbares. Pour imposer l'islam à l'ensemble de l'Europe... C'est cancer, c'est des barbares. Et qu'en attendant, ils imposent partout où c'est possible des enclaves musulmanes. Nos hommes politiques, on a l'impression qu'ils ont peur un petit peu de ces populations-là. L'islam est une religion hégémonique, totalitaire, c'est un principe politico-religieux. C'est incompatible avec la France. C'est islamiser la planète. C'est la politique de l'islam, c'est pas l'Europe, c'est pas la France. Belgique n'existe plus, l'Allemagne est envahie. Qu'est-ce que la France? L'Europe est envahie. Nous voilà à la quête de 30 ans aujourd'hui, c'est fini. On y est, on y reste, on va aller jusqu'au bout. Les Tzarfatim כבר מריחים את האיום הבא וחוששים שמא ההמונים בפרברים יהפכו לכוח אלקטורלי שייכנס לזירה הפוליטית וידרוש שינוי עמוק ביחסי הכוחות. Je vous invite, parents et enfants qui sont de nationalité française, à prendre votre carte d'électeur, parce qu'on a beau parler, on a beau crier, on a beau faire des marches silencieuses, mais sans la carte de vote, on n'a rien du tout. Alors qu'ils ont une puissance de frappe dans la main et ils ne veulent pas s'en servir. Et quand le président qu'ils ne voudront pas il va passer, ils vont dire « Oh, ils vont encore passer !» Alors qu'ils ont le pouvoir de ne pas le faire passer. Do you think that French should limit the numbers of immigrants? La limite est franchie, puisqu'il y a à peu près 7 millions, 10% de la population en France. La vraie question, elle est déjà à l'intérieur de chez nous. Les Français, c'est des mollusques maintenant. Des mollusques. Ils vont afficher les drapeaux blancs. Chacun veut avoir son steak saignant sur son assiette et ne pas voir ce qui se passe. Tout à l'heure, quand vous disiez là, j'ai une nuance avec ma voisine. C'est que je pense, moi, que les Français n'ont pas dit leur dernier mot. Ils ont fait une révolution qui a pris 4 siècles. On est des laïcs. Nos grands-pères se sont battus il y a un siècle pour que l'Église catholique ne fasse pas la loi en France. C'est pas pour que ce soit les imams qui le fassent. Y a-t-il un risque à continuer à maintenir des exigences? Oui, il y a des risques. Il faut le savoir. Mais je pense que ne pas vouloir prendre le risque, c'est être assuré de perdre très rapidement. OK, thank you very much. Oh, this is your family? Yes.
What's your roots from where? Je suis juif. Ah, t'es juif? Ah, oh, now you're telling us? We are, I don't know, we know for sure that the segment of Muslims in our country is going to grow. By the year 2060, they may constitute half of the population of Denmark. So I think Europe is heading towards a split, a segmentation. It'll be a weak part of the world. And I don't know where it's going to end. I hope we are not in for civil war. I totally, to be polite, I would say I disagree. But it's really a crackpot theory. We've done that for immigrants for many, many years, Greeks, Turks, what have you. It's a national identity that they're sort of national box they're put in. And now you have a Muslim box, which I think is a huge mistake. Integration-wise, you should look at people as individuals. قولي انت حلمك شو الحلم تاع للمستقبل والله هذا سؤال محرج شو هي محرج سؤال والله منين تجاهد منين تجاهد والله والله اتجاهد وين جاهد لا مستقبلك انت هيك يعني على ما استفهام يصير عليه اتجاهد لويش الراحه احسن لهم الراحه وهذا هدفهم قصتهم لا هذا تفكيرك خاطئ والله كل ما انه تفكيره لا انت اذا تريد حقق مستقبلك خاطئ الراح انت صح تندمت عليه احتمال من اعز الناس عندك صح. يعني فقدت انا وياك واحس يعني من كلامك انت فاقد اعز ناس عندك اي فاقول هاي اراده ربنا هاي قسمتنا يعني حرب دخلنا احنا مو نروح نسوي بعد اضرب منها لا لازم نسوي بالاحسن وبالتقدم لا طيب يا اهلا وسهلا الحمد لله الحمد لله جارتنا البركة حبيبي عندي سؤال والله لو فاق بالعراق أرحم شيء بالعراق في العراق كل يوم بيقتلوا يوميا مئات ايه كرت جنة يعني ما فيها كثير عرب وصرت جيت شفت هالحرب كلها يعني تفاجأت صراحة تفاجأت فقلت مستحيل هاي هيك سويد يعني حرام اسمه سويد بعد كم يوم رح ينزل علم سويد يطلع العلم العربي مشان انا بشوف مستقبل انا ما جاي لهم مشان اعمل مشاكل انا جاي لهم بشوف مستقبل بدي ادرس بدي اتعلم بدي استلم شهادة كبيرة اتمنى لكم مستقبل بمكان ثاني ان شاء الله According to the law, women are not allowed to go to the street with a niqab. Can't you recognize her eyes? No? Freedom of Islam. Make a choice. Sheikh Oussama, rahimullah. Je suis la saleté en tous les ongles. Between 50 and 100 every day become Muslim. This is an incredible number. Do you want to repeat after me? Ashhadu. Ashhadu. Allah. Allah. Voilà ce qui reste de nos anciens locaux. I can insult the Catholic Church, I can insult the Jewish community, but you can't do that in the Muslim community. Jian Subhi Arif, her father, killed her by 47 knives. شي مش معقول. احنا في اوروبا. وين اوروبا؟ مليون بالمية انا عمري كله ما راح موت طبيعية. באירופה של היום מתחוללת התנגשות בין תרבויות. מצד אחד הדמוקרטיה, השוויון והחילוניות, ומצד שני, אסלאם ושמרנות דתית לא מתפשרת, שמביאים המהגרים המוסלמים שהגיעו ליבשת בעשורים האחרונים. כמעט בכל מדינה יש את הפלג הזה שטוען שבכלל כל מדינות אירופה הן כופרות וצריכות לאמץ את השריעה. יותר ויותר מוסלמים משתכנעים שהשריעה, ההלכות והדינים בדת האסלאמית, היא הדבר הנכון ביותר, לא רק בעבורם, אלא בעבור אירופה כולה. אנא, אנא, מוחמדן, מוחמדן, עבדוהו, עבדוהו, ורסולו.
wa rasuluh. That's it. So you become Muslim, alhamdulillah. Islam is the fastest growing religion in Britain today. We are much too tolerant towards this sort of persons. We have to kick them out. ויכוח ברחוב האירופי בשורה של נושאים בוערים הולך ומחריף. Freedom of Islam, make a choice. גם חופש הביטוי, ערך בסיסי באירופה, כבר לא מובן מאליו. C'est le journal qui a été la cause de, bah, des incendies à Charlie Hebdo. I can insult the Catholic Church, but you can't do that in the Muslim community. כאשר האסלאם מייבא לאירופה את קוד ההתנהגות הדתי, the way women are treated, half a billion people in the world are treated like slaves. הראשונות שסובלות מכך הן הנשים. רצח על רקע חילול כבוד המשפחה ומילת נשים הם שני מושגים חדשים בשיח האירופי. Now we are very, very, very sensitive to when a woman falling down from a balcony. והם מלמדים לא מעט על ההקצנה שחובה היבשת. When Europa. العرب كله اخذوا اوروبا אתם מוזמנים למסע אל המקומות הפחות קלאסיים של אירופה אל תוככי האימות ההולך ונרקם בין חברות ותרבויות שונות אירופה מתמודדת עם תקופה שבה כל ערכי הבסיסיים נתונים תחת מתקפה בריסל, בירת בלגיה, נמצא רובע המאגרים, מולנביק. ברובע, שרובו מוסלמי, חיים כאילו הייתה זו מדינה נפרדת, כמו במזרח התיכון. אלא שכאן, זה קילומטר ממרכז בריסל. שוק יום ראשון. רוב האזור פה מאוכלס אוכלוסייה מוסלמית. סלאם עליכם. בשנים האחרונות נשברו כאן שיאי האבטלה והפשיעה במספרים שבלגיה מעולם לא הכירה. في ناس بلجيكيين اصليين ساكنين هنا وخا في في لا لا قديش تقريبا عرب هون نقول 60 70 واللي بشكل عام الناس الشباب يعني كيف بيشعروا اذا كان في جيتو يعني يكون في تضييق بس في تضييق شو مصلمه التلفزيون مجيئه زي مطريدت التوشويم شبتوخيم شاتكشورت نقدام بدك تحكي مع شوالي اوكي شكرا اوكي متاسف شكرا בשנים האחרונות הרשויות בבלגיה מתמודדות יותר ויותר עם תופעת ההקצנה הדתית שיוצרת בפרוור תסיסה וגורמת להתגרות בשלטון החוק. والله يا ريت لو كنت موجودين هنا في اي مكان كنوا مسلمين مره تمام التمام احب من احب وكره من كره. חכמי הדעת וקבוצות צעירים במולנביק מטיפים לשימוש בחוקי ההלכה המוסלמית. זאת כמובן על חשבון חוקי הדמוקרטיה הבלגיים שבחסותם מתאפשר בין השאר מפגן הזן הזה. Je vous remets depuis 20 ans, je n'ai jamais vécu ce genre de problème. Donc dans ma commune, j'ai des quartiers populaires. On est toujours dans un tissu social fragile. Mmh. Ça, c'est indiscutable. Beaucoup de chômage, beaucoup trop de chômage. Certains jeunes, désespérés, pas de travail, mauvais encadrement, peuvent se laisser séduire par des extrémistes. Tout provient de l'extérieur. Mais d'une organisation, Sharia, ces petits groupes sont en train d'essayer de gagner du terrain. מולנביק סוערת כבר שבוע, אינתיפאדה של ממש מתרחשת בבירת אירופה, רחק מהתיירים. הכל התחיל כאשר שוטרים בלגים ניסו לאכוף את החוק ולאלץ צעירה מוסלמית להסיר את הבורקה, הרעלה המכסה את העיניים. قالت لا ماشي قدام كل شيء تحت في الارض وقالوا باللي ضربوها هذا واحد بلاد ديموكراسيا كل شيء يقدر يعيش اللي عنده الحجاب واللي ما عندوش עוד מפגינים התקבצו ליד תחנת המשטרה במולנביק.
אבנים, מוטות ברזל, ובקבוקי תבירה, ואיתם דרישה לבטל את החוק האוסר לבישת רעלה במרחב הציבורי. אחדוה לקומיסריה, תעסוב מהשופטה. כנו עיר לחרב, חל חרב. תעסוב מהשופטה, ensuite un drame incroyable comme une j'étais pris à partie menacé par ces gens. Do you really think that there is still one policeman in this country who want to arrest a burqa woman? He thinks twice before he's doing that. He's saying, why should I take that risk? Maybe tomorrow they stab me in the back. At that moment radical Islam is winning. We are much too tolerant towards these sort of persons. They can't say whatever they want. We have to kick them out. אחרי ההפגנה אנחנו מצליחים לפגוש את הצעירים שארגנו אותה. לקבוצה שלהם הם קוראים שריה למען בלגיה. יש להם אידיאולוגיה שדומה לזו של בן לדן, ורוח קרב להמשך האימות עם הבלגיה. זהו הארגון הקיצוני ביותר שתמצאו באירופה. לדעתם, האסלאם קורא להם לג'יהאד בתוך בלגיה. סלאם עליכום. חוק הרעלה הקפיץ אותם, והם בגאווה מספרים על המאבק בבלגים. Les frères, ils sont allés vers le bureau de police. Ils ont frappé sur la fenêtre. Ils ont dit, on vient pour notre droit de notre sœur. Pourquoi vous l'arrêtez? Pourquoi vous le jetez sur le sol et vous faites les menottes? Et pourquoi vous coupez le niqab et même les sous-vêtements en dessous le niqab? Dis que tu as le droit de parler, le droit de la religion. Et le niqab, c'est une part de la religion. Alors tous ces droits fondamentaux de la démocratie, que ce sont seulement al-hadra khawiya. Islamistes. In Europe have discovered a very good, very clear, very weak point in our societies. They have realized that we are finding it extremely difficult to know where to draw the line, how to be intolerant to those who are intolerant about our tolerance. Quelle choix en jamaat sharia for Belgium. On veut le droit de Dieu. On doit avoir le sharia en dessous de nous. Parce que le système, il reste bien. Le sharia, c'est mieux pour nous que la démocratie. Le sharia, c'est la voie d'Allah. La voie de Créateur. La voie de Créateur. C'est la voie d'Allah. La voie de vous, les plus intégrés. Dans toute la ville, il y a cette... הפלג הסלאפי הזה, הקולני, שטוען שבכלל כל מדינות אירופה הן כופרות וצריכות לאמץ את השריעה. נכון שיש סלידה מהמסרים הללו של אבו פארס בקרב רוב המוסלמים, אבל קולם נשמע, ובעיקר הצעירים שומעים להם, כיוון שהם קולניים. כמעט בכל בירה באירופה יש כזה ארגון שדורש להכיל את השריעה. בלונדון נמצאת המפקדה הראשית של הארגון. We will implement the Quran, inshallah, in Britain and in Europe. And one day, inshallah, a group will rise and they will implement the Sharia and fly the flag of La ilaha illallah from the White House. Takbir! אנג'ם חודרי הוא השייח שהביא את הרעיון לאירופה. הוא עורך דין שנון שהחליט להקים בית דין על פי חוקי השריעה במרכז לונדון. Okay. How you doing? You had your coffee already, huh? You gave me a latte. I thought Arabic kahwe, you know. I saw a lot of interviews of you that you're saying that the Sharia is supposed to prevail here in Britain. So where are we supposed to implement the Sharia on the moon? I've been studying Sharia and teaching for 20 years with my Sheikh Omar Bakri Muhammad. He was wanted. Yeah. I brought my live files with me to show you. This is our letterheaded paper, the Center for Islamic Services. These are all marriage certificates. Then I have as well divorce certificates. And here you have the new Muslim certificate. And whether you do marriage, divorce, you embrace Islam, you give advice, we do not charge a penny. No? And everything is shara'i? Everything done, yeah. And you know, I saw hundreds of burqas outside. So each guy who have a beard with burqa, he would prefer to come to you and not to a British court. When we say to them that this is the way to live,
that this is the way you should behave, that this is the way that you should dress, and this is the way you should wash, etc. We are bringing them back to the perfect and pure way of life. So this is very attractive. So the Sharia will come one day to Britain. Our job is to be part of that struggle, to show them Islamism of life. Communism has failed, socialism has failed, capitalism has failed. So Islam, you know, will fill this political vacuum and this economic vacuum, and the Sharia will be implemented. למסרים הללו יש ביקוש גבוה בקרב צעירים. את זה הם מקבלים מהשייחים בטלוויזיה וגם במסגדים. המסגד הזה בפיסברי שבלב לונדון נחשב למעוז האסלאם הקיצוני והרדיקלי. מכאן אגב יצאו שני המחבלים המתאבדים לפיגוע במייקס פלייס, אצלנו בישראל, במהלך האינטיפאדה. כחלק מהפעילות במסגד בשעות אחר הצהריים פעם בשבוע, ישנו ערב שפשוט מסבירים ללא מוסלמים כיצד אפשר לבוא, להתקרב. מדי יום באירופה מתאסלמים כ-100 אירופאים בכל מיני מרכזים כאלה. מאוד מאוד חשדנים לתקשורת. האוכלוסייה הזו למדה שבעצם כל פעם שתקשורת נכנסת כאן, היא בעצם נכנסת להפליל אותה. שלום עליכם. שלום עליכם. יברק אללה פיקום, שוקרן יא אחוי, מעטלנה, שוקרן. במסגרת סדנת ההתאסלמות שמתקיימת במסגד הזה, משווקים חכמי הדת ופעילי המסגד את הדת האסלאמית, תוך כדי שימוש בשפה עכשווית וצעירה. בלא מעט מקרים, תהליך ההתאסלמות יוצא לדרך כבר במפגש הראשון. רוב המתאסלמים, ובעיקר המתאסלמות שאנחנו פוגשים במסגד, מסרבים לחשוף את זהותם. כל מי שרוצה להתאסלם באירופה החופשית יכול לעשות את זה בקלות, תוך 3 דקות, עם 2 עדים וטופס. המתאסלם עובר לתרבות ומציאות חדשים. You know, for us, if one person is guided, it's better than everything that the sun rises and sets upon. But Anna, yes, because it's a Christian name, you would need to change it. You can call yourself Aisha, it's a very nice name. Fatima is a nice name as well. It's up to you. And after I declare it, will you give me certain things? Certificate, of course, yeah. Okay, so this is the certificate. You see, it says here, this is to certify that Anna Luf, daughter of Paul Luf, has left the darkness of disbelief and entered into the light of Islam. All right. So, Brother Sean, can you come here as a witness? Yeah. Oh, wow. All right. So, do you want to repeat after me? Ashhadu. Ashhadu. An la. An la. Ilaha. Ilaha. Illallah. Illallah. Wa ashhadu. Wa ashhadu. Anna. Anna. Muhammadan. Muhammadan. Abduhu. Abduhu. Wa rasuluh. Wa rasuluh. Allahu Akbar. That's it. So you become Muslim, alhamdulillah. And I can fill in your certificate. If you give her the revert package as well. Islam is the fastest growing religion in Britain today. The home office, they say, between 50 and 100 every day become Muslim. You see, and demographically, there are 4 times as many women as men. You know, embracing Islam, so this is an incredible number. על פי צו הקוראן מתבקשות המתאסלמות הטריות לבחון שינוי מקיף בחייהן ולסגל לעצמם מראה, לבוש והתנהגות הכפופים למסורת המוסלמית. I'm sure, as you know, you've come into something that is a complete way of life. You know, Islam governs all of our actions in all spheres of life, so the best thing for you mm-hmm. would be really to accompany other Muslims, mm-hmm. other Muslim women. Mm-hmm. You spend time with sisters who, like you said, will, just by their example, you'll be able to learn on a daily basis. You know, the essential things really for you would be to learn to pray. Then there's the issue of covering the face, which is something, there's a difference of opinion amongst the scholars on this issue. That's the famous burqa bikini, yeah. Who's that in the picture? גם ברחוב האירופי, בעידודו הנמרץ של הימין הקיצוני, מתעצם הוויכוח שהוביל לחקיקה. בלגיה ובצרפת למשל, האוסרת על נשים להופיע במרחב הציבורי בפנים מכוסים.
C'est simplement une liberté d'être, une liberté de conscience, une liberté de religion. Et ça, c'est le droit européen. Freedom of Islam. Make a choice, yeah. פיליפ דה וינטר, מנהיג ימין קיצוני פופולרי מבלגיה, גייס את ביתו לקמפיין נגד הרעלה. הוא גם קנה שטחי פרסום ברובעים המוסלמים. I thought it was a good idea to this campaign. And I'm behind the message of the campaign, and that's why I suggested to be the model of the picture. It's a provocation, of course it's a provocation. But it's a statement also. It's a very clear statement. We don't accept the burqa, we don't accept the hijab, we don't accept the veils or the headscarves over here. That's about it. בבלגיה, לבסוף הפרלמנט הכריע בעד חוק האוסר את הרעלה במרחב הציבורי. Femme dit, je veux être couvert avec le niqab, mon corps je veux être habillé. Même regarde, un simple exemple, si je te donne un bonbon, je sors de ma pochette deux bonbons, une avec un plastique, une sans plastique, tu vas prendre la bonbon avec la plastique parce qu'elle est nettoyée, tu sais. C'est la même avec nos femmes, elles sont comme des diamants, elles sont cachées. We can't allow Muslims to wear the burqa over here because it's the most extreme symbol of the discrimination of women. It's a textile jail, it's a walking prison. לא כולם מסכימים עם המסר הזה, אך עדיין, לבישת סעיף, בין אם ברצון או לא, הפכה להתרסה ולסמל של מלחמת התרבויות באירופה. מריאם וספה הן שתי סטודנטיות שלומדות וחיות כאן בלונדון. Hijab is not just to do with this actual scarf that people tend to wear, it's to do with the whole personality, as it? I think it's oppression. A lot of people might see it that way, but I don't think that's anything to do with religion. That is really not religion at all, and that's just people's traditional interpretation of what they believe to be religion. It would be contradiction between the British law and the Sharia law. It's a matter of logic. In my opinion, most of religion is logic anyway. And if you just follow your logic, it will turn out to be the right choice, in my opinion. Some people will embrace Islam because they like the way the Muslims look. Some of them because they see how our women are honored. They say you beat your woman. There's nothing like this. You can see that in this country, two women die of domestic violence every single week. And they have the goal to talk to us about women. From the British? From the British. כמו שייכים רבים, גם אנג'אם מעדיף שלא לדבר על התופעות השליליות של האסלאם, שמשמר את קוד ההתנהגות של השבט והחמולה בתוך אירופה. Gian Subhi Arif, her stepfather, killed her by 47 knife. We have another case. This is from England. She was just 16 years old. Her father killed her by knife. Azala from Denmark. Her brother killed her. Dua Khalil Aswad. She was just 17 years old. She was in love with one Muslim boy. They killed her by stoning. שרה מוחמד נולדה בקורדיסטן והיגרה לשוודיה, שם הקימה ארגון התומך בנשים שמותקפות על רקע מה שמכונה חילול כבוד המשפחה. This is in high school, I think. Where are you? Here. מאחורי ההתנדבות המסורה שלה יש סיפור משפחתי כואב. Jag blev könsstympad när det var 6 år. Jag var tvungen att bära slöjan när jag var 16 år. Jag ville inte ha slöjan. Jag var nära till döden av min egen bror med ett stort Kalashnikov riktat med mitt huvud och ville få ett svar, ja eller nej. För att gifta bort mig med någon som jag hade aldrig sett eller träffat innan. Jag sa nej 2 gånger. Han slog mig. Jag låg på marken och han tog upp mig så här och sa: nu är det, får du välja mellan livet och döden. Att mörda dig är lika lätt som att dricka ett glas vatten. No option, or die or marry. Yes, då sa han att du får välja nu. Tredje gången är giltig. I de sekunderna tänkte jag själv att begå självmord. Och då, dagen efter, rymde jag hemifrån när, med hennes kompis.
Då bodde jag under jorden i 5 månader. Tänkte jag, om jag överlever den här gången, då kommer jag hjälpa utsatta i min situation hela livet ut. Och det har jag lyckats och är jag glad för. Where are we going now? We're going to meet one of the victims in the Saif family home. Sometimes I take even the Swedish police with me when I help them to running away. If her family will know that she's there, they will come there? Yeah, absolutely. Yeah, but she can't live in the same area that absolutely no. She must live in another area. בזמן האחרון מצלצל הטלפון של שרה יותר ויותר. נשים ממדינות האסלאם מבקשות מקלט מדיני. I must call her first. אנשים שכבר היגרו לאירופה מבקשות להשתחרר מהקודים האלימים בבית המוסלמי. Hey, vennen. Vi bakom dig. Hey, vennen. Vi bakom dörren, men jag vill att du ska ta på dig något så att du inte blir igenkänd. רק כמה עשרות מקרים של רצח על כבוד המשפחה דווחו לרשויות. You don't allow to film the baby. אבל הערכה היא של רשויות הרווחה והמשטרה, שמעשה הנקמה בנשים הסוררות נשמרים בסוד בתוך המשפחה. בי ימות השדד כתיר, יעני. ידרוב נאדם למעלמת לסוידיין עדי. ابدا ما يشتكوا من خوف ولا يعني هو كبير بالسويد صار له 30 سنه هون وكبير بالسويد يعني انه العالم كله بيعرفه صار بلطنا المدرسه تحجبنا انا اخوات البنات البنات بالمدرسه بيحكوا انه كل واحد نفس التعامل عادي لا عادي ما هي مشي عادي وين مشي هي ولا شيء هي ابدا ولا شيء هي اما تفيق الصبح الساعه 6 الصبح او ما تفتح عيونك بوكس على وشك لانه ما سويت ترويقه القهوه حطيتها على النار دائما الصبح بالصبح بعمري ما فقت ل انه ما اكلت ضربه We try to be aware of crimes that can be motivated by the so-called honor code. Sure, I mean, we have naive people and we are a traditional and open society, so we as police officers need to be educated. Mm-hmm. So now we are very, very, very sensitive to when we have, for example, women falling down from a balcony in a house. I mean, 20 years ago, we might have recorded that as an accident. Now we know we need to actively look for an honor killing. I'm نفس اليوم كان عرسي مع واحد بيقربنا ابن عمتي انهربت. أجاب السكينة شارطة من هون لهون. كنا قاعدين بالمستشفى لما خلصت العملية صار يجيبوا حلو فواكه غراض إنه يعني مش هن اللي عملوا وأنا أكيد لازم مثل إنه ما في مشكلة يعني ساعتها يا حيا يا موت وأنا دايما كنت أعمل يعني أقول يا أنا يا أنت يا أنا يا أنت بيني بين حالي قولوا لي شو أعمل ما عندي مشكلة بحب العلم يعني من أي حدا بس أما أنا اللي بختار آخر شيء إذا بدي أو ما بدي أكيد يوم من الأيام يجوا عليك هم؟ مليون بالمية وهم بتعرف إنه في كتير عرب هون لأنه وين ما بروح وين ما بحط إجري بيعرفوا أنا هم مسلحين؟ خيي وعمي مليون بالمية أنا عمري كله ما راح موت طبيعية سويديا بلد مفتوح وديمقراطي يعني كل شيء بيشترى بالمصاري صح؟ صح حتى السويديين بيشترى بالمصاري بالعمل وهيك بي ماشي معهم انا اصلا لما رحت على السوسيال وقلت لهم على الدوله قلت لهم انا مضروبه ولا صدقوا تعرف ان احنا جينا نسوي فيلم عن اسلام في اوروبا انا عمري ما تخيلت انه بصير انا بسمع كلام من هذا ان احنا في اوروبا وين اوروبا ما العرب كله اخذوا اوروبا انا ما عم بشوف سويدي هلا وين ما بتروح وين ما بتلف كله اجانب ما في اوروبا ما بصدق باوروبا اوروبا صعب تلاقيها اوروبا يعني قاعدة هون ما حس بحرية ولا بعمري راح أحس فيها أبدا ليش؟ بعد هاي الشجاعة والحرية اللي هربت إلها حرية؟ حرية بتجنن حرية
في هون مثال شو في حياتها شو في آلاف من الأحداث إنه صاروا باتجاه الصحيح والإيجابي الحمد لله. The way women are treated, 500 million people in the world are treated like slaves. This is justified in the name of the Quran. I'm sorry. Ayan Khirsi Ali, Muslimit Somalit, higra leHoland veHafra leChavrat Parlament. Al besara hi chavta et haShinui haTarbuti sheOver al meAgrim Muslimim sheMagim leEuropa. I lived a free life. I mean, so free for me that was unimaginable. Khirsi Ali safka biKoret al kach sheYatzah neged manhigim Muslimim beEuropa. ובעיקר נגד מילת נשים שאותה חוותה בילדותה. It's such a useless operation. It's bloody. It gets, you know, you have, it affects your health in a horrible way. And it doesn't remove the thoughts of being attracted to the opposite sex, having sex and enjoying sex. ב-2004 חברה לבמאי הקולנוע טיאו ואן גוך, צאצא של הצייר המפורסם, ויחד הם יצרו את הסרט הפרובוקטיבי כניעה, העוסק באלימות נגד נשים מוסלמיות בהולנד. Oh Allah, most high. Life with my husband is hard to bear, but I submit my will to you. But my husband always finds a reason to doubt my loyalty to him. He starts to beat me. הסרט שבסיוע הוצגו פסוקים מהקוראן כשהם חרוטים על גופן החשוף של נשים, עורר שלא במפתיע שערה בקרב המוסלמים. In the Quran die is nog steeds op een futstuk. Ja. En het moet er vanaf keihard. En dat kan in Nederland. En ik wil daar best voor doodgaan. Het gaat echt nou, ja. Oh. Het gaat om 1,2 miljard mensen die geloven in die onzin. איומים ברצח החלו מושמעים יותר ויותר נגד עיאן חירסי עלי ותאו ואן גוך. Van de vier mensen die tot nu toe hier zijn geweest, zijn er drie mensen over vijf jaar. Theo van Gogh, die is dood. Ha! Ik denk helemaal niet dat Theo van Gogh dood is. כאן במקום הזה נורתה עיריית הפתיחה לעימות הגלוי בין המוסלמים לבין ההולנדים. שנת 2004 בבוקר אמסטרדמי רגוע, תאו ואן גוך עושה דרכו על האופניים שלו, ממול מגיע מהגר מרוקני גם על האופניים, בדיוק כשהם חולפים אחד על פני השני, מהגר המרוקני יורה בתאו ואן גוך, דוקר אותו ומשאיר פתק עם דקירת סכין על ליבו, האסלאם ינצח. הרצח היכה בהלם את הולנד ואת אירופה כולה. חופש הביטוי, הערך הבסיסי בדמוקרטיה האירופית, כבר אינו מובן מאליו. First he shot him from the back. Theo tried to escape, walking. He stabbed him and he put a ladder against Ayane Siali. It was a kind of a ritual killing also. Kind of Salafist, kind of. And this is a documentary which we made a year after about whether the killer could have been stopped. That's the body? Yeah. The tip is the knife. You cannot believe when you're in this white Western European country. What can happen? You don't believe that someone, for ideological reasons, would start murdering people. De agressie van de islamitische minderheid oneindig veel groter is dan de agressie van de autochtone meerderheid. He was also seen as the village fool. Because, oh, that's Theo again. Yes, yeah. That's, yeah. Nee, ik denk dus dat er nog een hoop gedonder komt met de fanatieke vleugel van de islam, zoals gezegd. Die niet zal accepteren dat het Westen een samenleving heeft waar man en vrouw gelijkwaardig zijn. I was on the other side, by the way. Because yeah. I also felt he was overstating it.
בשנים האחרונות לחייו הפך ואן גוך לאחד מגדולי המבקרים של האסלאם. הוא פרסם מאמרים, ספרים וסרטים שבהם נהג להצליף בוולגריות אופיינית באסלאם הרדיקלי, בחכמי הדת ובתומכי השריעה. Ik ben ooit met een gesluierde vrouw op televisie gekomen en ben bij diverse politici langs gegaan en heb gezegd, ik heb haar laten besnijden, daar worden ze rustig van. En blijkt dat je heel veel aandacht wil, maar ik wil even uw aandacht. Loopsgroep stigmatiseren, daar help je die vrouwen niet mee. Want die moeten nu een keuze maken. Lopen we achter die man aan die me mishandelt in naam van de islam? Of lopen we achter Theo van Gogh of Ayani Shiali aan die mijn geloof beleden? En jammer genoeg kiezen ze dan voor het eerste. Het onderdrukken van vrouwen aan de orde stellen is toch niet het beledigen van een geloof? Alleen om daarnaast te beginnen over dat de profeet pervers is. Geloof. Daarmee beledig je dus een hele hoop islamitische mensen die heilig geloven in hun profeet en in de God waar ze in geloven. Ja? Wat een leuke. Theo van Gogh. من بعد اوقع بزاف مشاكل يقولوا مغربي شوف مغربي عمل هذا اسلامي مسلم عمل هذا هو كان يقول الاسلام خيب او كان يعاير الله سبحانه وتعالى he likes to provoke so there comes a discussion I can insult the Catholic Church I can insult the Jewish community but you can't do that in the Muslim community ב-2005 סערה אירופה לאחר פרסום סדרת קריקטורות של הנביא מוחמד במדור סטירי בעיתון דני ובעיתונים נוספים באירופה. התגובות לקריקטורות כללו מלבד איומים על אנשי העיתון, גם הצתת שגרירויות והפגנות אלימות ברחבי העולם שיותר מ-1,000 איש נהרגו בהן. יותר מכל הציתה הפרשה דיון באירופה ובעולם כולו בדבר גבולות חופש הביטוי. There is a lot of political correctness that is actually censoring me without censoring it. I'm a writer and I don't dare to write and I don't dare to say everything I like to say. So yeah, that's a pity. That's why I'm a cynic. I can't say what I think. Le sujet qui nous a amené pour l'instant le plus de soucis et le plus risqué, c'est traité de l'islam radical. מאז אותן מהומות בעקבות פרסום הקריקטורות בדנמרק, הצתות של מערכות עיתונים המעזות לבקר את האסלאם הקיצוני כבר לא מפתיעות את המשטרה. בפריז למשל, הוא עלה באש רק לאחרונה, בניין שבו ממוקמת מערכת של עיתון סטירי. מאחורי הצתה עומדת קבוצת מוסלמים המבקשת לקדם את חוקי השריעה בצרפת. Bienvenue dans les nouveaux locaux de Charlie Hebdo. את הכתובת החדשה של מערכת העיתון הוחלט שלא לפרסם. Voilà ce qui reste de nos anciens locaux, c'est l'ancienne, c'est la plaque émaillée qui était à l'intérieur des locaux qui ont brûlé. Why didn't you hang a new sign on the building? On ne met pas le nom pour éviter de on n'est pas paranoïaque, mais on voudrait éviter qu'il nous arrive un deuxième incendie ou une deuxième attaque. C'est le journal qui a été la cause des incendies à Charlie Hebdo, de l'attentat en fait à Charlie Hebdo. What is written here? Charlie Hebdo, sans coup de fouet si vous n'êtes pas mort de rire. On représentait le prophète avec un visage souriant, rigolard, donc ça n'a rien à voir avec les caricatures de Mahomet où Mahomet était représenté avec une bombe dans le turban, où il avait un air farouche. Là, c'est plutôt un Mahomet avec qui on aimerait bien boire un coup, si ça lui était permis. L'édito du journal donc, n'a pas été fait par le rédacteur en chef, mais a été écrit par Mahomet. On avait la double page, c'était la charia molle, c'est une demi-burqa pour s'habituer doucement au nouvel ordre religieux. Voilà. Et puis là, sans coup de fouet pour sodomie, le bon côté de la charia, on va dire. Since the fire, do you think twice before you publish something? Sans forcément, je pense aller. Je pense qu'on se fait pas d'autocensure. On va pas non plus provoquer gratuitement. La terrible révélation de Mahomet. Je suis juif. Anna Yaoud. A lot would need to happen to have a radical Islamic majority, Sharia law, etc., etc. But much more dangerous and already happening is politicians taking that into account, saying, well, okay, maybe we should
diminish our freedom of speech a bit because it's not fair to the Islamists, etc. La démocratie, c'est l'hypocrisie qui change tous les deux minutes. Mm-hmm. Aujourd'hui, il y a une loi, demain, ils vont changer. Tout le monde qui est rentré dans la démocratie comme un mouton pur, il a eu deux choix. Sinon, ils vont le manger, sinon, il doit mettre la veste de mouton et en dessous, il est un loup. We are afraid to say that our way of life, that our culture, is superior to the Muslim way of life. Because of multiculturalism, because of the political correctness. We saw it on the cartoons in Denmark. We saw it with the laws in Britain. And now we see it with the Bulgaria in France. If you look in places like Lebanon, it's prohibited to do dawah. Somalia Muslims, once more, you're standing here. It is purely for the sake of Allah. So in this country, you know, at least they don't prevent you to invite people to Islam. And in fact, they believe in Ibtal, you know, they believe in this interfaith, whereas obviously this is a kufr idea. If you cannot point your finger at anything and say that is wrong, then you also take part in your own cultural collapse. Ceux qui font ce genre de, qui permettent ce genre d'action le font pour traumatiser l'opinion et pour la rendre paranoïaque. Mais il ne faut pas se laisser aller non plus à la peur, puisque la peur est la meilleure alliée des islamistes ou des intégristes ou des extrémistes en général. The non-Muslims, I think, have a problem. Their own race and their own people are dying out. People are reverting to Islam. People don't want to talk about religion or politics. People don't want to attend the church or the synagogue. But when you look at the Muslims in France recently, they said that there are not enough mosques because the people are praying in the streets of Paris. They say we need another 1,000 mosques in France to deal with the number of Muslims who want to attend the masajid over there. So we're talking about a huge number of Muslims. Belgique, l'évolution de la démographie, de combien de gens il y a ici en Belgique, dans 10 ans, 20 ans, la majorité va être des musulmans. C'est because of us? What is it then? C'est pas un raciste. Ah, racist. Tu veux faire votre tekbir et tout ça? Allez, cassez-vous. Al pitro shel har hagash hazeh nimtzaim ha-islam mitzad echad, mitzad sheni ha-yemin ha-kitzoni. We have to be very critical towards Islam and send back all those fundamentalists who don't belong here. בתווך, רוב דומם שמתבונם באירופה, המשתנה לנגד עיניו. What we see in so many European countries is a process of radicalization. You could say they are some kind of jihadists. No. There is jihadists here? Yeah, they are. Salafi, Al-Qaeda? Yeah. En dan beloven dat we België zullen zuiveren. If they lock me up, I have Jannah paradise in my heart. If they kill me, I became shaheed, inshallah. اليوم الشاب مثلا لما يدور على عمل ما يلاقي ما يحصل فيجد كأنه يجد مأوى وراء الخطاب الديني ولا في الماضي. Tous à vouloir rabaisser les musulmans. All they need is access to the internet and you can make your bomb in your mother's kitchen. מגמות ידועות, זה קרב שעכשיו הוא טקטוני. כאן בפארק השקט של אמסטרדם, בירת הולנד, 180 אלף מוסלמים חיים במדינה הזו, 24% מהאוכלוסייה. בלב ההוויה המערבית הכי רגועה, ליד המוזיאון הלאומי, מול בית האופרה, ובעוד כמה שעות החלה ההתרחשות שכבר כל האירופאים כאן התרגלו אליה, תפילות יום השישי. למטייל בבירות אירופה, צריכי המסגדים הפכו זה מכבר לחלק מקו הרקיע העירוני. אך האירופאים שמאזינים לקולות שבוקעים מהמסגדים האלה בשנים האחרונות, שומעים מסרים שהולכים ומקצינים. Clearly the ideology was that of Al-Qaeda. שרשרת של פיגועי טרור בניו יורק, בלונדון ובשטוקהול הובילו את מדינות אירופה לחשוד יותר ויותר בהקצנה הדתית המתרחשת במסגדים. There's some group of here, which is, you could say they are some kind of jihadists. Allahu Akbar!
We believe that the Sharia will dominate the world. ארגוני מודיעין באירופה שהחלו בולשים אחר הפעילות במוסדות הדת המוסלמים גילו פעילות ענפה שנעלמה מעיניהם תקופה ארוכה מדי. Nobody will come on the camera. חלאס, פיניש, נו מופילים. את דור המורים והמחנכים מחליפים מטיפים רהוטים המקדמים סדר יום אנטי-אירופי קיצוני. We will attain the victory and Allah will make sure his deen prevails on the earth. הם יוצרים דור חדש של מוסלמים שמקיים את חייו באירופה, אך אינו מזדהה עם ערכי היבשת ומבקש לשנות אותה מן היסוד. You can take our nationality, we don't want it. You can take it from us, we don't need it. אתם מוזמנים למסע בין מוקדי ההקצנה הדתית בקרב הדור המוסלמי הצעיר של אירופה. מסע בין תחנות הלהט הדתי והשמרנות הקיצונית, שמובילה לבסוף גם לפעילות בתאי טרור אסלאמי. Europe needs to wake up to what is happening in our own countries. The biggest threat that we face comes from terrorist attacks, some of which are sadly carried out by our own citizens. We need to be absolutely clear on where the origins of these terrorist attacks lie. And that is the existence of an ideology, Islamist extremism. In some mosques, preachers of hate promote separatism by encouraging Muslims to define themselves solely in terms of their religion. What we see in so many European countries is a process of radicalization. The kuffar, they're never going to accept that. They're like, wow, what is this? This is not from our system. This is barbaric. This is not here. Do this in Afghanistan or something like that. Allahu Akbar. Some people, they think that they are going to make some compromise and that they're going to please the kuffar, that they're going to be pleased with them. They're never going to be pleased with us. We must ban preachers of hate coming to our countries. At stake are not just lives, it is our way of life. They should study the history. You know, every time when they attack the Muslims, they were defeated. It's a matter of time. And Allah, after sabr, victory will come. יותר מכל חוששים האירופים מההקצנה הדתית שמובילה בין היתר לצמיחתם של תאי טרור בתוך אירופה, הפועלים מתחת לפני השטח ובעיקר, כך העלו חקירות שונות, בתוך מוסדות דת ומסגדים. הדוגמה הבולטת לכך מתרחשת בימים אלו בשוודיה. החן הנאיבי של המדינה הסקנדינבית שכנע את ההנהגה והאזרחים כאן כי למפגעי הטרור אין ולא יהיה מה לחפש בתחומי שוודיה. What we had a year ago should have worked as a wake-up call. Yeah. You know, it was a very close call, a very close call. The lack of preparedness even to think that something like that could happen was totally gone. בשעה שמרכז הקניות עוטף את ההמון באווירת חג המולד, מרישים כמה פיצוצים את לב שטוקהולם. כוחות הביטחון השוודים משוכנעים שמדובר בזיקוקי דינור או באירוע של פשיעה נקודתית. אבל מגנוס נורל, מומחה שוודי למודיעין אזרחי וצבאי, שקיים בתפקידי מפתח בארגוני ביון במדינה, הוא מהראשונים שהבין שמדינתו חווה את פיגוע ההתאבדות הראשון בתולדותיה. When it comes to terrorism, you can see that what we've had in Europe is a lot of homegrown terrorism,
these stuff may happen here as well. You know, we think we're protected because we're nice and polite, which we are. But, you know, it does happen. And when it does happen, you have to be prepared enough to deal with the consequences, to mitigate the consequences. מלבד הבעלה שאוחזת בשטוקהולם, הפיגוע לא עומד ביעדה והמחבל המתאבד הוא היחידי שמקפח את חייו. For people in general, of course, it's new because it's never really happened. And the way the attack last year was viewed by people, you know, from the public to the police, is that nothing happened. חקירת המודיעין המקומי מובילה בין היתר למסגד הזה, הגדול ביותר בשוודיה. כאלו של הדור שלא נולד במזרח התיכון ולא מבין מה זה מסגד. כמובן, ספרי דת הם מאוד מאוד ידידותיים. אללה אכבר, אללה אכבר. אשהדו אן לא המתפללים משמיעים גינויים כאשר עולה שמו של המפגע שהתאבד במרכז העיר, לא הרחק ממקום המסגד. אבל האימאם שפגשנו בחוץ לא פוחד להעניק הכשר הלכתי פומבי למעשה הטרור. אנחנו כל הדברים האלה, חתה מן הנחי לתסעדי והסיאסי, יעלוקוה על המוסלמים. הוא לא יקטל אחד, הוא קטל נפסו. ואני אעתברו שכסיה אנו כאן זכיית הדמוקרטיה הזעיפה. هو كانت الإرهاب الديمقراطي جعله أنه يقوم بهذا العمل. תפילה במסגד היא תפילה, אבל אחרי זה יש חוגי אחר הצהריים, יש לימודי דת, יש שיעורים, יש אוסרות, יש קבוצות. אם מישהו בכלל מבין מה הולך פה, אם מישהו בכלל קורא את הטקסטים, מישהו קורא את הברושורים, מישהו מבין את המסרים, ויש שם מסרים שהם לגמרי לא טולרנטים כלפי שוודים. אבל את זה אף אחד לא יודע. בוא נאמר, אף שוודי לא באמת בודק מה באמת כתוב בספרים האלה. כי זה נחשב כחלק מחירויות הפרט. ברור לי שהשוודים כבר למדו לעקוב אחרי זה. המסקנה הראשונה של מנגני המיון בכל אירופה היא שצריך לשים עין על המקום הזה. אולי כבר שמים עין על המקום הזה. הוא גדול, וגמות ידועות. זה קרב שעכשיו הוא טקטוני. מהלך חקירת המודיעין השוודי כי המחבל המתאבד משתייך לארגון איסלאמי קיצוני מהעיר לוטון שבאנגליה שמטרתו המוצהרת לשגר מפגעים מטעמו ליעדים באירופה. אנחנו מגיעים לכאן בעקבות תא הטרור ממנו יצא המפגע בשטוקהולם. דוח סמוי של המודיעין הבריטי שדלף לתקשורת ב-2008 מספר את סיפורה האמיתי של העיר הזאת שהפכה למוקד העיקרי בבריטניה שמרכז בתוכו פעילות מוסלמית קיצונית. סלאם עליכם. פי חדה בחקי ערבי? אי. סמבדי ספיק אינגליש? שימור המורשת. לימודים אסלאמיים ולימודי השפה הערבית לגילאים 7 עד 14.
we have what I would describe as a form of reverse assimilation effectively going on. That is to say that two generations ago, if people who came to Britain in the 1950s, for instance, from Pakistan, learned the language, learned English, wanted to be part of Britain, but that their children, certainly their grandchildren, believe that the British way of life is wrong, who don't feel a part of it, who in particular are experiencing a reawakening of religious identity over any kind of national identity. יש בכל בית מוסלמי שכזו איזה מדבקה פסוקית מהקוראן, פתיחה. יותר מכל, העיירה סומנה כמוקד לצמיחה של תאי טרור אחרי ההתקפה המשולבת שאותה תכננו מחבלים. הפיגוע שהצליח לשתק את עיר הבירה בקיץ 2005 זכר כהתקפה הקטלנית ביותר על לונדון מאז מלחמת העולם השנייה. The significance of Luton in the attack in July 2005 was that that's where they met and then took a train into central London on the morning of the bombing. If there's any milk, that would be great. פיטר קלארק, מי שהיה ראש האגף למניעת טרור והממונה על חקירת ההתקפות בלונדון, מבין אחרי כמה שעות של חקירה מאיכן הגיעה המוטיבציה לביצוע הפיגועים. And clearly the ideology was that of Al-Qaeda. There's no doubt about that. And there's no doubt that some of their training and inspiration came from Al-Qaeda itself. The people who launched this attack were young men who, for whatever reason, had been radicalized, somehow generated an enormous sense of grievance and anger. בעצם איתורי הבניינים האלה, אפשר לומר שכונה מבחינת סוציו-אקונומית לא כל כך גבוהה כאן בלוטון, יצאו ארבעת המפגעים, הם גרו אחד ליד השני. אף אחד כאן לא הוגדר על ידי השכנים כאיזשהו טיפוס שבאמת היה יוצא דופן, אלא ההפך, בדיוק כמו בנוף כאן, מתחזק, הולך למסגד. קצת מסרים ג'יהאדיסטיים, קצת אינטרנט, והרי המתכון הברור. When it comes to the actual attacks, the materials that they gathered together were bought here in the United Kingdom, easily obtainable, and they were able, for very low cost, to mount a very deadly attack. Assalamu alaikum. Alaikum salam. This building, mashallah, so many brothers, Algeria. Algeria. So many brothers, you can use here, huh? So many brothers. Muslim, all Muslim, alhamdulillah. אנחנו מנסים לאתר את המסגד שממנו יצאו המפגעים לפיגועים השונים באירופה. What are you doing here for camera? We're doing film. You want to be in the film? Yeah. Voila. Ask her maybe she wants to speak Gurkha. No, because my brother big beard. Ah. My brother come, he sees my mom on the camera. People here, he come, he be very angry. למידע על המתרחש באמת בתוך המסגדים, אין דרך להגיע. גם על הנתונים של ארגוני המודיעין הבריטי, על אודות תאי הטרור, מוטל איפול כבד. המסגד הזה למשל הוקם בראשית שנות ה-80 והוא מאוכלס על ידי מהגרים פקיסטנים ותיקים. שלום עליכם. מאז החל המודיעין הבריטי לבלוש אחר המתרחש במסגדים בלוטון, עושים המתפללים רושם שמדובר במקום מתון. עכשיו לפחות למרית עין מסויגים מפעילות טרור מחתרתית המתרחשת בתוך מוסדות הדת בעיר. This is the great mosque of Luton. This is the biggest. This is the biggest one in Luton. אחד הצעירים שפוקד בקביעות את המסגד, מג'ד חאן, שהיגר לבריטניה מפקיסטן, לא ממש מציית לדיסקרטיות שנכפתה על באי המסגדים בעיר, וחושף את המציאות האמיתית שדי נדיר לשמוע עליה כאן בגלוי. What year you left Pakistan? What year? 2007. Ah, which means inside the war and everything. Yeah. Where are you from in Pakistan? NWFP, Northwest. Northwest. Ah. This is the area. Yeah, that's the area. Did you see Bin Laden by chance? No, no. But I have seen some people like, you know, because my city is like that, you know. Yeah, Jadis. Where, yeah. There are some group of here, which is
you could say they are some kind of jihadists. You know? There is jihadists here? Yeah, they are. Salafi, Al-Qaeda? Yeah, Salafi, yeah, that one. Because of them, the clashes began. I think they were brainwashed. But you know, those people who made the operation in the tube in the 7th, they were Muslim, and they did it in the name of Muslim. The jihadists, they do that. They see things, you know, around the world, in Iraq, you know, and in Afghanistan, in Pakistan as well. They go there and, you know, and get trained. That's what they believe. Maybe it's wrong, but I don't know, you know. It's easy to go to train and to come back. So, yeah. Where is the masjid of the Salafis here? Well, that's in the center of Bury Park, which is Islamic center. Yeah. Bury Park here is to the... Bury Park, I have to go to the right. There's a mosque over there to the left. I don't know if you want to go. Do you want to go and see that? במרחק של 200 מטרים בליבה של שכונת המאגרים ברי פארק, ממוקם המסגד שמכנה את עצמו המרכז האסלאמי של לוטון. סלאם עליכום. لا ما تخافوش انا شفت واحد يشوف الكاميرا ما تخافش يا اخي نحن من فلسطين كل شيء تمام nobody will come on the camera why no why I don't know they don't like us because of what I know before as well because of what happened no not because of that even before but nobody wants to be let me I don't know wait let me I'm waiting אף אחד לא רוצה לדבר בעיקר לא על בוגרי המסגד הזה האחראים לפיגועי הטרור השונים באירופה תיימור עבדל ווהאב, אחראי לפיגוע בלב שטוקהולם, אולי הדוגמה הקלאסית לתהליך ששואב לו מעט צעירים מלוטון אל המסרים הרדיקליים במסגדים. תיימור, בן ה-28, נשוי ואב לשלושה, ויתר על לימוד כסטודנט לפיזיותרפיה באוניברסיטת ברדפורד בלוטון, לאחר שנחשף לפעילות המסגד וגילה בהם עניין הולך וגובר. את החינוך שקיבל כאן אפשר למצוא בצוואה הרוחנית שהותיר בקולו ביום הפיגוע. Sluta fjäska och förnedra er själva för ett förnedrande liv långt från islam och i Sverige. Nu är det dags att slå till. Vänta inte längre. Kom fram. Vad ni har, rukta inte döden. Raita, hon mazir ett kulam också. Raita? Här är som en kad jatsa. Hon mazir ett kulam kjäs matslema bakhut. Dej maher, אנחנו מבינים מאנשי המסגד שאנחנו פשוט לא רצויים. Islam is everywhere. 24 hours a day, people are talking about Islam. People all over the world are working to establish the Sharia. It's a matter of time. It's a promise of Allah subhanahu wa ta'ala, the one who created us, the one who knows the beginning and the end. So these people, they are nothing more than kuffar, and they should study the history. You know, every time when they attack the Muslims, they were defeated. It's a matter of time, and Allah, after sabr, victory will come. בבלגיה אנחנו מצליחים לשמוע את כל מה שלא אמרו לנו בלוטון. חבורת הצעירים שאיתם אני נפגש היא חשדנית במיוחד. את האידיאולוגיה שלהם הם מקפידים שלא להשמיע. רק אחרי שנבדקנו וגילינו בקיאות בקוראן, הם הסכימו לפתוח לנו את הדלת. אבל לפני הכל, הם מציעים בספונטניות שנצטרף לתפילה שהם מקיימים במקום לא שגרתי. Sharia is Islam, to be clear. There is no difference between Islam and Sharia. We believe that the Sharia will dominate the world. And of course, also Belgium. המנהיג של הצעירים האלה הוא אבו עמרן, רק בן 30 וכבר עומד בראש קבוצה של צעירים חדורי אמונה. המשטרה הבלגית עוקבת אחרי כל צעד שלו, אך נמנעה עד כה לעצור אותו. אבו עמרן בוחן מדי יום את הקווים האדומים של השלטונות הבלגיים. הוא זהיר ומסרב לשתף פעולה עם כל מי שנמנע בעיניו על כוחות האויב. Democracy is the opposite of Sharia and Islam. We believe that Allah is the legislator.
Allah makes the laws. He is the one who tells us what's allowed and what's forbidden. הוא מוכר בבלגיה כמי שמסית ובז לכל סמלי המדינה, ובעיקר כמי שמטיף לג'יהאד ברחבי בלגיה. הוא משוכנע כי רק מאבק אלים ישנה לבסוף את פניה של בלגיה. הפרובוקציה האחרונה שלו הכעיסה רבים בבלגיה והתרחשה מתחת לאטומיום, מגדל האייפל של בריסל, כך הוא מכונה. האטומיום הוא מונומנט ענק ובו 9 כדורי פלדה מחוברים ומסמלים את מחוזותיה של בלגיה. مين حضر من هون؟ انت وين؟ انا هنا. ابو عتيق. انت وين؟ مع ال شفيه؟ انا متغطره. ايوه حلو. مبين شيخ. We were in Brussels. Yeah. We were on way home. But we saw some cars going into the king of the palace of the king. So Abu Imran told us, let's make a video in front of the palace to provocate. The reason why we pray on streets because Abu Bakr radiallahu anhu is one of our followers. Rashidun. Yes. He always pray in front of his door. He never prays in his house. Why? So he provocate to the Quraysh so he can make them mad. And that's why we pray on streets. It's like kind of da'wah. The kuffar, when they walk by, they must see we are praying to our gods. When you pray and how the Belgians are reacting, yani... Yeah, you know... But for them, it's Islam. Islam is something for them very bad. They rather have alcohol and drugs and kill people on the street than you pray on the streets. When the Sharia is implemented here in Belgium, they're going to remove this tagut. אי אפשר להתעלם משאלת המפתח של בלגיה, שהיא הדור הצעיר. אותו דור צעיר שהוא באחוזים עצומים של אבטלה, בריבוי פי 5 מהאוכלוסייה הבלגית, הדור הצעיר שלא משתלב. הדור הצעיר שבא ואומר להורים, צריך לחזור לאסלאם. יש כאן סוג של מהפכה חברתית שמזכירה את האינטיפאדה אצלנו. הילדים קובעים מה יהיה ברחוב. וזו השאלה של הדור הזה, השתלבות או אינטיפאדה. זה בעצם מה שעומד בפניהם, וזו פצצת הזמן המתקתקת, הדור הרביעי. All of you born in Europe. No. I'm born here. I went to a Catholic school. Catholic school? Yes, I went to a Catholic school. I was born here. Your parents came from Morocco? No, my parents also born here. So you are third generation? I'm third generation here. Wow. I went to school. They gave me history lessons. They never said that there was an Islamic state. Islam in the world? Islamic in the world for 1400 years. I never knew that. And they never teach me that. They just teach us their heroes, the Romans or Karl the Grote, Hercules, and Dor. Adole le harbo Islam. Nah, nah. Le harbo Islam. Nah. That's their tactic, eh? Nah, to erase the history of the Muslims. They teach you evolution theory. We were before monkeys, and then after that we became human. That they are superior, and you have to clean your hands after you being to the toilet. Stupid things. The 90% of their studies is nonsense. We have 42 Catholic schools, 17 Jewish schools, but none of them are Islamic schools. Mm. So we have to go one of dorm schools. So when we go to school, Christian school, like in the noon, when we start eating meal, we say Bismillah. No, they say stand up and do like this. Yeah. And when we finish, we say Alhamdulillah. They say no, don't say Alhamdulillah, say pardon. You know, that's what they teach you. The problem there is the state forcing something in that direction, like forbidding the veiling, forbidding burqa, forbidding minarets, forbidding these things. This has shown, or is clearly, the evidence is very clear that this works into the hands of extremists. In the Arab world, or in the Muslim world in general, today more country من رايكم افغانستان صوماليا ويمن يمن ابيان سي ريجون حضرموت سي با سي بارت لا با سي maintenant en 100% contrôle des musulmans les gens sont là bas en sécurité جزء من باكستان كمان في جنوب باكستان نورث وزيرستان واه يعني مو ما هو
ما هو شو رايكم مثلا بالشيخ شيخ اسامه الشيخ اسامه رحمه الله احسن شخص في هذا الزمن رحمه الله يعني انا كمو جو بارل ا بروبو الشيخ اسامه جي با لو دووا كي جي سوي مام Je suis la saleté en tous les angles. Je n'ai pas le droit de parler de Cheikh Osama. Islam never died. The Sharia never died. The Jihad never died. Sheikh Osama bin Laden passed away. חברי השריעה פור בלג'ים לא לבד. ישנם ארגונים נוספים פעילים בבירות אירופה השונות. והמטה הכללי יושב בלונדון, ובראשו עומד השייח אנג'ם חודרי. We will implement the Quran, inshallah, in Britain and in Europe. And one day, inshallah, a group will rise and they will implement the Sharia and fly the flag of La ilaha illallah from the White House. Takbir! חודרי, תושב לונדון, נעצר כמה פעמים בחשד שהסית בקולי קולות נגד בריטניה. Cameron, you will pay! Cameron, you will pay! הארגונים בראשם עמד הוצאו מחוץ לחוק לאחר שעודדו פעילות ג'יהאד במסגדים. המעצר והמעקב של משטרת בריטניה הפכו את חודרי לחשדני במיוחד. שוב ושוב ניסו לקבוע איתו מפגש במרכז הדת בראשו הוא עומד, אבל הבקשה נדחתה על הסף בטענה שגורמי הביטחון בעקבותיו. What? Raise your hand, Muslim. No, not no, Ross. How's it going, brother? Yeah. So now we're going in? Yeah. Take off shoes, it's a masjid. Are you recording everything, yeah? בראיונות שגרתיים לתקשורת האירופית לא תשמעו אותו אומר את הדברים הבאים. כשזה מיועד לאוזניים פלסטיניות, הוא מרגיש הרבה יותר משוחרר. 7-7 is a reaction to the foreign policy of the British government and the domestic policy. If you look no, at the world... No, but the formula that the British do something in Iraq and in Afghanistan, and you can revenge them in the tube? Definitely, there is an Islamic opinion out there. People like Sheikh Amin al-Zawahiri, Sheikh Osama bin Laden, etc. You call him they Sheikh? They say, of course. I believe that that Allah subhanahu wa ta'ala created two camps in the world, the camp of Iman and the camp of Kufr. In the middle is just nifaq. Either you are in one camp or the other camp. So those people who want to be sit on the fence is very uncomfortable. You have to be in one or the other. George Bush himself, he said, you are either with us or with the terrorists. So obviously, if you may need to make a choice, you're not going to be standing with George Bush, are you? אז התרחש המגה פיגוע של ה-11 בספטמבר 2001, הוא הצליח ארגון אל-קאידה לרצוח בארצות הברית 3,000 בני אדם, נוצר משבר בין האירופים למאגרים המוסלמים. After 9/11, they said the books on Islam sold out in America. Yeah, of course, just to know who but, did but it. Then after that, but after that, many people became Muslim. They bought the books thinking they would attack Islam and Muslims. They ended up discovering the truth. So sometimes when you fear something, you seek knowledge about it, you realize that I was wrong. So actually, 11 September did good for Islam. Of course, I do believe that the 11th of September was a milestone. Particularly since 9/11, there is a certain racist animosity in right side of the political spectrum that would say, no, we essentially don't want these people here. If they are here, they have to behave very calm, and they don't always do that. And that's after 9/11, there was a kind of a spillover effect that from these terrorist attacks in New York or later in London and Madrid, it was very clear that all Muslims are kind of part of a huge conspiracy. Les immigrés. Je voulais les immigrés. Ken Bosnie, Ken Serb, Ken Prince, Ken Mugharba, Ken Jazair, Ken Italien, Ken Espagnol, Ken l'anglais, Ken Kouchi. Ay goulou. Gay goulou, ay goulou les immigrés. L'arbre. Elle est sur l'arbre. Ken Issa Sarr. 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 Ken Issa Sar
sont focalisés sur les Arabes. هذاك الكلب دو فوت جمال مؤمن كبوصات كדור رجل لنهارين لازوري متصوكه بمارسي شبه צרפת متمدد يم السيبه الاميتيه שבגללה נשאב הדור הצעיר אל הדת وانا نخدم هنا مع الاولاد باش يلعبوا باش نضوا معاهم باش يمشيوا يخدموا يمشي للسكويره ويدكشي وكل شيء كل شيء باش يخدموا مليح باش الولاد يخرج ملاح ما يخرج خوان ويقتر مش مليح بعيناف של המאמן הכל מתחיל מהדימוי של המוסלמי באירופה דימוי שספג בעשור האחרון פגיעה אנושה شوفهم يشوفوا برا عنده هذا كده عنده هذا مش مسلمي دابا كل فرنسا هو يشوفوا ما يقولوش هو مسلمين مش مسلمين يقولوا هو تيرورست لا شيء يخافوا هذاك شيء يخافوا ولا اخو اللي خزل هو يدير علاش وعنده البومب فوق عنده الكاشنيكوف عنده شي حاجه ما عنده والو عنده التليفون ها هو السلام عليكم عباس شويه كان شي الاولاد يمشيو للحبس كل شيء داكشي كيفاش نديرو هذا المكتوب במקומות הללו מתפתחת הזהות החדשה של הדור הרביעי. זו אותה זהות שאומרת, אני צרפתי, אני לא אעזוב כאן, אבל אני מחזה גם את הזהות המוסלמית שלי, כי החברה הצרפתית לא פותחת לי את כל האפשרויות, והדור הרביעי לא רוצה לחזור למדינות שלו, למרוקו, לטוניסיה ולאלג'יר, להישאר כאן, לשמור על זהות אסלאמית, וגם לגור במקום ששומר על הזהות שלו, כמו כאן במשכנות העוני הללו מרסיי. انا شخصيا لو كان عندي الاختيار سي جافي لو شوا ما بين اعيش هنا وبلدي اعيش ببلدي جنش انا كيف كان الوضع بين مجتمعنا انت بتتذكر طبعا ما كان هكا الوضع والله لانه اصلا ما كان عندنا في البال انه الواحد يجلس هنا اللي في البال تجمع فلوس تبني في البلاد اليوم الشاب مثلا لما يدور على عمل ما يلاقي ما يحصل يدور على سكن ما يحصل كذا فيجد كانه يجد مأوى وراء الخطاب الديني ولا في اولادك بدهم يكونوا فرنسيين لا مش فرنسيين واذا نسالهم شو اول انهم فرنسيين او اول مسلمين او مغربيين هم اولا يقول لك مسلم من بعد فرنسي in order to stabilize your identity I think you need more your religion you need more your culture and then of course the third and the fourth generation of course they criticize both their parental generation and the general surrounding but you're the generation that say no more no more why can they beat us why can they spit on us why can they do everything on us and we can do nothing what is the freedom you talk about freedom for religion freedom to disobey Allah and here is a brother he goes to school and when he prays at school they make him everything difficult wow they don't time, like the no nah, they days. Don't like and he prays and he prays when it's time it's pause you know when it's pause some people are going to smoke some people are going to do zina but this brother he takes the responsibility and he goes pray they said to me you can't show at school that you're a Muslim that's what they said to me teacher my director the principal that's what he said to me so I went many times to speak with him and every time he said to me yes it's true what you're saying but we can't allow that and you know what the danger was they said look the boy he started to pray alone in the courtyard but then there were two then there were five then there were 10 he said whoa and then they said we'll give you a classroom because you're praying in the courtyard everybody sees you many go with you go in a here is a key of a classroom go pray there But then more came. Why? And they said, no, we need to stop this. הזעם והתסכול הכלכלי-חברתי הם המנוף שעליו נתלים אבו אמרן, אנג'ם חודרי ואחרים,
במטרה לגייס תמיכה ולהרחיב את שורות המאמינים. זה לשבב, זה לג'נס כי הבזוין, לג'נס כי שם אוקוין פחתו, il travaille dans les coins, ils sont contre le mur. C'est eux qu'on doit investir. On a besoin que des gens, des musulmans, ils éduquent nos enfants islamiques. Et quand ça va se passer, ils ne vont pas partir vers 50 Cent et la criminalité et la drogue. Ah. Ils vont grandir et ils vont enlever la criminalité et la drogue de la société. Ah. C'est comme ça le rôle des musulmans. There are not enough, if you like, places for those people who want to die shaheed in Iraq and Afghanistan. There are queues. People, Muslims, are literally queuing up to be part of the struggle. And the Mujahideen are saying, look, we don't need you anymore. We have too many people already. And this is the big problem for the American-led alliance, that there are people being radicalized in their backyard who don't have to go outside of the country. They can be under the radar. They don't need passports. All they need is access to the internet. And you can be sitting in Paris, and you can download material, and you can make your bomb in your mother's kitchen. Je travaille avec Al-Qaïda, et j'ai des supérieurs. Voilà, je suis pas tout seul, t'as vu. הדוגמה הבולטת ביותר להקצנה של בני הדור השלישי והרביעי היא הפיגועים שביצע מוחמד ברח בטולוז. רח שרצח שלושה חיילים צרפתים וארבעה יהודים בשני פיגועים שונים, היה הטרוריסט הראשון שנולד על אדמת צרפת. הוא גדל בשכונת עוני מוסלמית וגויס בתור נער לארגון הקיצוני פורסן אל-עיזה שהוצא אל מחוץ לחוק. הוא תיאר את עצמו כלוחם אסלאמי ונציג של אל-קאידה באירופה. מוחמד מראח, כס קילאדי? פסקה, ווזאתה כאלה מוזלמון. אפגניסטן, למוזלמון פה פפחייה. יעני פלסטין, סוחטה ווטחוב דנו פיי, et on va arrêter avec l'attaque. The biggest enemy to Allah and his messenger today is Barack Obama and his regime. I simply see no reason why we should tolerate people coming to Britain and being paid welfare by the taxpayer when all they use this country for is a base to foment hatred against our allies and our friends. The more you practice Islam, the more there will be hatred from the camp of non-Islam. Oh. So, you know, sometimes they say he's the most hated man in Britain, and they demonize and vilify you on a daily basis. But, you know, for me, if I'm called a terrorist and an extremist and a fanatic, is a medallion on our chest on the Day of Judgment. If they say, Irhabi, Allahu Akbar. You're a great speaker, by the way, for the Islam. I think if I was the state, I would arrest you tomorrow or this morning. Maybe they're coming for you as well. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. זמן קצר לאחר שנפגשנו עם הגרעין המצומצם ביותר של ארגון שריעה פור בלג'יום, מחליטים כוחות הביטחון לעצור את אבו עמרן. Ils sont rentrés dans sa maison. Ils l'ont arrêté pour quelque chose très petit parce qu'il parlait al-haq, al-haq. Ils l'ont arrêté dans sa maison, lui, ils ont rentré dans sa maison, ils ont foncé la porte. Ils ont rentré, lui, il est en train de dormir avec sa femme, à Ba'd Salat Fajr. Et ils étaient là-bas avec son enfant, ils l'ont pris, mis les choses sur ses yeux, et ils l'ont apporté vers la prison. קבוצת הצעירים שמלווה באופן קבוע את פעילותו של אבו עמרן נותרת מיותמת. אבו פארס, גנו הנאמן של אבו עמרן, מתמנה ליורש. Morgen, inshallah, gebet Abu Iram het voorkomen. Dinsdag moest hij voor de raadkamer komen. Uitlokken om te tonen dat wij een gewelddadige organisatie zijn en die willen weer al iemand arresteren. They must know, for every action there's a reaction. That's how it is. Abu Imran, he knew that there is a day that will come that he is going to be in prison. He knew that, and we all knew that. You know that one day you can. No, nah, we made the intention we are going to jail. Nah. It's normal. A good Muslim is when he's in jail or he's on his way to jail. That's a good Muslim. What? They're going to take us to prison. What? They're going to take our nationality. They can take our nationality. We don't want it. They can take it. Where is it? They want to see it. Yeah, they can take it from us. We don't need it.
this is the Belgian part. No, this is the part. Like I told you, they have their nationality. We have our flag of La ilaha illallah everywhere. It's the only thing we want. Allahumma ihdina fi man hadayt. Allahumma fakk asr al-ma'surin min al-muslimin. Allahumma ihfadna wa ihfad akhuna Abu Imran. Allahumma ihfad Abu Imran. ההחלטה של המשטרה הבלגית להפסיק להבליג נוכח הפרובוקציות והסתה של אבו עמרן והארגון שבראשו הוא עומד מסמנת את השלב הבא ביחסי הכוחות בין הצדדים ונדמה כי השאלה כעת היא מה יבוא קודם ההתעוררות האירופית נוכח גל ההקצנה הדתית ופעילות תאי הטרור במדינות היבשת או התסיסה של הצעירים המוסלמים בדרכם לג'יהאד באירופה Europe needs to wake up to what is happening in our own countries We are never gonna stop Never, even in prison, we're gonna do our da'wah. If I breathe, I will continue. Islam is a religion observed peacefully and devoutly by over a billion people. Islamist extremism is a political ideology supported by a minority. We will go through this stage. We will be boycotted, we will be arrested, we will be raided. But eventually, the victory is with Allah. So it could be in this life, it could be in the hereafter. But ultimately, we will attain the victory, and Allah will make sure His deen prevails on the earth. At stake are not just lives, it is our way of life. That is why this is a challenge we cannot avoid. It is one we must rise to and overcome. What can my enemies do to me? If they lock me up, I have Jannah, paradise in my heart. If they kill me, I became shaheed, inshallah. And we are now here, and we will stay here, and we will establish Islam here. That's our main objective. We will establish Islam here in Europe. Takbir! Allahu Akbar! יש אנטישמיות פה. מצד מי? צעירים ממוצא מזרח התיכון, אפשר להגיד. אני קורא להם מוסלמים. I got beaten up just because I was a Jew. One girl, she wrote on the wall, Jew whore. זה כמו אקוציה כזאת. יהודים, ציונים, ציונים, ישראל, ישראל, נאצים. You have any proof my cartoons are helping people to beat Jews in the streets? הכר אותו, ואמרנו, אתה גאה עכשיו להיות יהודי? ערבי במלמו בשנות ה-2000 שואל אם יהודי גאה להיות יהודי. Le problème il est en Israël. Si vous rentrez en tant qu'Israélien à la mosquée et vous vous faites sortir, et moi je vous fais sortir. The route guidance would start now. This is a fairly Muslim neighborhood. I mean, here's a halal butcher shop. If I was to walk down the street with an Israel football top on, then that would be a silly thing to do. Would they attack you? The possibility is obviously there. בכל המקומות שבהם הסתובבתי באירופה לחפש אחר התעצמות האסלאם, פגשתי גם את הקהילות היהודיות. אם מישהו יש לו איזו צורה של יהודי, הוא בסכנה. שנאלצות להתמודד עם השינוי הגדול הזה ולהסתגל למצב החדש. ניכר שמאז סיום מלחמת העולם השנייה לא הייתה תקופה שיהודים הרגישו בה במצוקה רבה כל כך. There are two policemen 24 hours here outside. במשחק של נבחרת ישראל שפוצץ על ידי המון מוסלמי בשוודיה, דרך רב שהוקה על ידי מוסלמים ברחוב בגרמניה. אחד מהם שאל, אתה יהודי? חטיפה ורצח בעינויים של אילן חלימי בצרפת. הם עינו אותו במשך 3 שבועות ואז פשוט זרקו אותו, מכוסה בכפיות ודקירות. ובמרץ השנה, רצח של מורה ושלושה תלמידים בבית ספר יהודי בטולוז. אתם מוזמנים למסע בין הקהילות היהודיות באירופה בעקבות התעצמות האסלאם. יש אנשים ברחוב ש... סונים אותנו בגלל שאנחנו יהודים. מסע שמספק לנו הצצה לאנטישמיות החדשה, זו שבעקבותיה, התקריות האנטישמיות הופכות ממעשים יחידים לגל של ממש, ההולך ומקצין. אירופה של היום חובה גל אנטישמיות שמופנה כלפי היהודים מצד המיעוט המוסלמי, ההולך ומתעצם. Thank you.
לפני כמה שנים, היה פסטיבל, אז היה שם אחד הגיע שהוא היה סומלי, והתחילו לדבר על השיער של הבן שלי, מאיפה אתה, מאיפה זה, אז הוא אומר, אני מישראל. אז הוא אומר, יהודי? כן, יהודי, אני יהודי. איכשהו גמר להגיד את המשפט הזה, אתה רואה איזה בחור פלסטיני מגיע, אומר, מי זה היהודי? הכל בערבית, כן? ושהוא הצביע לו על יונתן, אז הוא התחיל להקרות את יונתן. היכר אותו. וכשהוא היה על הרצפה, נתן לו מכה, ואמרנו, אתה גאה עכשיו להיות יהודי? אתה גאה להיות יהודי? הוא שואל, ערבי במלמו, בשנות ה-2000, שואל אם יהודי גאה להיות יהודי. האדמה מוארת, אנשים לא מרגישים את זה אפילו. הם חיים בעולם אחר לגמרי. מתי הם ירגישו את זה? כשיהיה הפיצוץ. פלאפל, במלוונגן אני הייתי הראשון. הפלאפל נמצא בצד הזה. אמנון צוברה הוא אחד האנשים הפעילים ביותר בקהילה היהודית הקטנה של מלמו. כשהגיע לכאן לפני 27 שנים והביא איתו את בשורת האוכל המזרחי, הים תיכוני, למקום, הגירת המוסלמים עוד לא נראתה באופק של העיר האירופאית, הצפונית והשקטה הזאת. כשהערבים ראו שזה הולך עם פלאפל, אז הם התחילו לבנות בעצמה ופתחו בכל פינה פלאפל, קבב, שווארמה. לא יכולת להישאר שם? אני לא חושב שהייתי רוצה להישאר, כי הזמן היה ללכת משם. כמו הרבה עסקים של יהודים ואפילו ישראלים שהיו באזור, הרבה נסגרו במשך הזמן. וכשאתה רואה את זה היום? היום אני רואה, אני אומר טוב שעזבתי את המקום. אם הייתי נשאר, אני מתאר לעצמי שיכול להיות לי הרבה בעיות. אז היה עדיף פשוט לגמור וללכת. בעשור האחרון האוכלוסייה המוסלמית הלכה והתעצמה, וכיום היא מהווה כחמישית מאוכלוסיית העיר. במקביל הלכו ותפכו התקריות האנטישמיות, ואלו הובילו את היהודים כאן לעמדת התגוננות. זאת הגננת תקווה מכפר יונה, נתניה. זה היי, זה שלום, זה אני לא מדברת עברית. Tell me about this building. The bottom floor we have the congregation hall, where we have parties, bar mitzvahs and stuff like this. Fourth and fifth are offices and apartments. We have had suspicious cars driving by. We have had hatred emails and phone calls that have come to the community. It can be more or less from anyone that doesn't like the Jews, doesn't like Israel. אתה ערב? נעים מאוד, צבי. אז בוא, אנחנו איתך. בוא, ניכנס. אני כבר התחלתי לחשוב איך אני אתגשר עליכם. הייתי ככה, מלא להיות פה עכשיו. למה? מה קרה? שלום, כמו נמצאים? רב הקהילה, שניאור קסלמן, לא סס לדבר איתנו. הוא חושש שאם יחשוף את מצב הקהילה, הבעיות רק יחמירו. אני רק צריך להתקשר לראות אם יש משהו ש... זאת אומרת, אני לא רוצה לקחת את האחריות על עצמי. תתקשר, תבדוק. Good morning. ברוך השם, I have a whole gang of people over here on me, in my office. Is there anything that they should not film? זה לא הודעת כיוון טוב. כן. ורחוק מלהיות במצב שהיהודים לא יכולים לגור פה. אבל יש אנטישמיות פה. מצד מי? מצד מי? לא זאת אומרת. יש את המקומיים, את השוודים, ויש גם את המוסלמים. הם גם מקומיים. אוקיי, אז איך קראת להם? צעירים ממוצא מזרח התיכון אפשר להגיד. אני קורא להם מוסלמים, אתה יכול להשתמש במונח שלי. לי זה לא כל כך מעניין אותי, לא. זה אולי לא מעניין אותו, זה אולי לא באמת קורה, אבל כמה דקות מאוחר יותר הוא נאלץ להתמודד שוב עם המציאות העיקשת במלמו. Jag har kommit för att prata om det är att vi har ju en situation här med pojkarna i skolan. En del av det känner du ju redan till. Men det har också hänt så när han har stått utanför skolan efter skoltid. Där de här har stått och även ytterligare arabiska kompisar utanför skolan. Och så pratar de och verkar hotfulla och pratar arabiska. Skrika på honom på arabiska och någonting att han skulle skicka sina kompisar på mig så de skulle slå mig och sånt. Hur många finns det i din klass? I en vanlig klass. Lite om, det var två händelser som polisanmäldes. Mm. Och trots att man hade namn och man hade vittnen, trots allt det här och att skolan hade bevis och allting, så la man ner åtalet. Here you see the anti-Semitic crimes. We keep track of crimes that is motivated by hate. This is assault, harassment, this is discrimination,
So it's very, very bad that the Jewish community is targeted the way they are, because we have seen it. In sixth grade, I got beaten up just because I was a Jew. One girl, she wrote on the wall, Jew whore, and stuff like that, so... So you can't say that you are Jewish? I never wear my Magen David. I used to wear it before, but never now. And I'm not telling all the people I'm Jewish, but I'm proud of being a Jew. It's not that. It's just like I'm afraid that people will hurt me or my loved ones. בקהילה הקטנה והחמה הזו יש גם יהודים שמשתייכים לארגוני שמאל וזכויות אדם. אנשים כמו אילנה אדנר, שחיה כאן כבר 36 שנים. היא מלמדת שוודית בקורסים למהגרים ועוזרת לפליטים בתהליכים הבירוקרטיים של רישיונות עבודה וקבלת אזרחות. את עוזרת למוסלמים לקבל רישיונות הגירה? אני לא עוזרת למוסלמים, אני עוזרת לפליטים. אני יכולה להראות לך, למשל, איך אני עובדת. במקרה, יש לי פה את הארגז הכבד הזה. רגע, במקרה יש פה מישהו שלא הכרת לי. סליחה, אוי, זה בשאר. היי, בשאר. הוא פליט, הוא מעיראק. הוא הגיע לכאן כמבקש מקלט מדיני. אתה מבין? You understand? You understand. אוקיי. איך אתם מדברים? בערבית? אנגלית, ערבית, שוודית. פה ניירות כל הלווים שהוא קיבל ממשרד ההגירה, ועכשיו נגיש בקשה, ערעור, לבית המשפט האירופאי לזכויות אדם. פחדת לומר שאת יהודית? לא, אני אמרתי להם, אני מישראל. אז את פלסטינית. אמרתי, לא, אני לא פלסטינית, אני יהודיה. ואז פתאום, כאילו במקריות, כולם ברור שיש לי מגן דוד. יש לי מגן דוד, אמנם קטן, אבל רואים אותו. בשאר ותלמידים לשעבר שלי לא נתנו לי ללכת לכיכר הירקות, לא נתנו לי להיכנס לשום אזור שיש בו ערבים. כתינו, מרת אינתו מעטת להחימאיה, עשן מה תדחול ועשיר למשקל. יעני, שעור שחיר, עשיר עדנה, יעני. כאונה מן אקליה, יעני, ואגלביה, יעני, בלמנטקה, אגלביה המוסלימה, וכאנת אחדה. In Malmö, Jews cannot walk the streets with, say, the Star of David or a Jewish outfit. That is very, very unsafe. I think half the Jews of Malmö have left, if not more. Malmö כקהילה מתמעטת, כמות היהודים קטנה, ואני לא רואה עוד עתיד לקהילה. וזה קרה בהרבה קהילות מסביב גם כן, שהם נעלמו פשוט. וזהו, ככה נעלמת קהילה. This is a Muslim neighbor who's, I mean, here's a halal butcher shop. If I was to walk down the street with an Israel football top on, then that would be a silly thing to do. Would they attack you? The possibility is obviously there. Here we are just driving past a Jewish school. You can see there's a security guard. The government, last year and again this year, the first time ever, they gave money for security guards at Jewish schools. This is the synagogue building here. During Operation Cast Lead, a group of people tried to throw a Molotov cocktail through the windows. Now imagine that we had a situation where one of our shuls was burned. Then we would have a community in a state of real fear. It used to be from Nazis. Over the last 10-15 years, it's far more been the Islamists. And it's amazing how the identity of the anti-Semites can change, and the things that they say just seem to stay the same. Believe me, with well over 2 million British Muslims, anybody visiting Britain would see that anti-Semitism. You have 15 synagogues, 15 supermarkets, two food shops, two meat shops. You have a big grocery shop with 40,000, 25,000 Jewish people walking along the streets here. הקהילה היהודית באנטוורפן, הגדולה ואחת הוותיקות באירופה, מתנהלת עד היום כסוג של שטייטל מודרני. היי, שלום, שלומך, ברוך הנמצא, ברוך השם. בית יהודי טיפוסי בתוך השכונה. יש פה קהילה יהודית מאוד חמה, מאוד מאורגנת. חיים צד לצד עם גויים, בבניין הזה יש גויים. מנסים לחיות כמה שיותר בשקט.
זה המוטו שלנו פה. פעם, רוב רובה של הקהילה היהודית חיה בצד השני של הגשר. היום, מי שנמצא שם הם המוסלמים. תשמע, אתם חושבים, אתה חושב? תהליך זוחל כזה של, של כיבוש, אבל בינתיים חיים עם זה. תהליך זוחל של כיבוש. אז אם כיבוש, אז עוד 10-20 שנה כבר לא יהיה רובע וגשר. אנחנו נעמוד כאן על איזה אי קטן ונגיד, שמע, פעם... נכון, נכון. אנחנו... אתם לוקחים את זה בחשבון? כן, כן. אם פעם דיברו פה על האנטישמיות ועל הדברים של... שפעם יקרו עוד פעם או לא יקרו, כן? פעם היום מדברים, אם מדברים על העתיד, מדברים על העניין הזה של איך אנחנו נחיה פה עם המוסלמים. Ça, c'est le 9e arrondissement de Paris. C'est un quartier où des Juifs ont beaucoup habité. Et beaucoup sont venus ici, beaucoup de Tunisiens, beaucoup de gens qui venaient d'Algérie, donc ont habité ici. J'étais à la Femkène. Sami Gozlan, מראשי הקהילה היהודית הגדולה של פריז, קיווה שדווקא הקרבה בין יוצאי צפון אפריקה היהודים למוסלמים תיצור שיתוף פעולה בין הקהילות, אך המציאות הוכיחה אחרת. Les restaurants étaient attaqués. Des rabbinim étaient attaqués, des enfants étaient attaqués dans les écoles. Et peu à peu, donc, les gens se sont déplacés et ont laissé leurs magasins. Les Juifs ont toujours eu une position très médiatrice, parce que beaucoup viennent de pays arabes. Donc ils ont plutôt tendance à être accueillants vis-à-vis des populations musulmanes, même si eux ont été expulsés et qu'ils ne peuvent pas y retourner, d'ailleurs, pour beaucoup d'entre eux. בית הכנסת היהודי באחד הפרברים של פריז, בשונה מלונדון, בשונה משוודיה, נמצא בתוך ריכוז של קהילה מוסלמית. בשנת 2000 קלטה מצלמת האבטחה את צעירי השכונה המוסלמים, זורקים בקבוקי תבערה על דלת בית הכנסת. רק באורח נס לא היו נפגעים, אך המשטרה לא תפסה את העבריינים, ומאז האבטחה הוגברה. ברוך הבא, בוקר טוב. ברוך הנמצא, מה שלומך? ברוך השם, מה שלומך? ומה שקרה זה היו צעירים, צעירים שככה רצו בתור מחאה. הדור שההורים, למשל, יש לנו יחסים טובים איתם. כן. אבל הצעירים זה משהו אחר. אני לא יודע איך המדינות האירופאיות לא מתגוננות בפני זה. אבל זה כי יש להם רק דבר משותף, היהודי. Il y a un grand malaise en France par rapport aux Juifs, même si l'État, le président de la République, les ministres, les députés sont contre l'antisémitisme. Les Juifs sentent qu'aujourd'hui, il y a des difficultés. Aujourd'hui, être juif en France n'est plus comme c'était avant. Sur la tête, tu ne plie pas Bayom. אסור להתכנס על יד הבית כנסת. עורך דין שרל בקושה מתמחה בתביעות נגד ארגונים ונגד יחידים שעוברים על החוק הצרפתי האוסר על אנטישמיות. פה זה כל התיקים של האנטישמיות. אנחנו עמוסים מעבודה. מוחרתיים אנחנו הולכים לבית המשפט עם נגד האדון הזה, השמלן מוחמד, והוא ארגן את המהומות בלימוש נגד הישראלים, נגד הציונות. אז למה אתה מתייחס לזה כאל אנטישמיות? הם לוקחים את זה כתירוץ כדי לתקוף את היהודים ברחובות. זה כמו אקוציה כזאת. יהודים, ציונים, ציונים, ישראל, ישראל, נאצי. וזה הולך וגובר. המעשים האנטישמיים הם הולכים וגוברים. 19 במרס 2012 הגיע לסיוע תהליך ההקצנה נגד היהודים באירופה. הרצח של מוראו שלושה תלמידים ילדים בטולוז על ידי צעיר מוסלמי יליד צרפת בשם מוחמד מרח. זה יזע את כל צרפת ובמיוחד את הקהילה היהודית. Bon, des blessés, des gens fauchés, c'est absolument insupportable. Oui, j'entends mon enfant. Elle est enfermée dedans depuis 2 heures. C'est une catastrophe. Comment on peut vous laisser faire ça? Comment on peut laisser un homme venir et tuer des enfants devant une porte d'école? C'est pas normal. הרוצח שהותר כמה ימים מאוחר יותר בדירת מסתור ונהרג בפריצה פנימה לא הותיר ספק בנוגע למניעיו האנטי-ישראלים. Je pense que ce qui l'a influencé, c'est ce qu'il a dû voir. C'est ses multiples voyages qu'il a fait, surtout en Palestine. Donc ce qui a vraiment dû le motiver à faire ça, à mon avis, c'est ce qu'il a vu et ce qu'il n'a pas pu supporter.
J'ai réuni tous les responsables des communautés juives et des synagogues, des villes, de ces villes-là où il y avait toutes les attaques, où il y avait des synagogues qui étaient brûlées, cocktails Molotov et agressions. Et donc on s'est aperçu que la propagande anti-israélienne, c'est la source de l'antisémitisme aujourd'hui. Tais-toi, à genoux, à genoux. באוניברסיטאות. הנה כאן מדמים הסטודנטים מהתא המוסלמי באוניברסיטה, מחסום ובו מציגים את חיילי צה"ל במופע של התעללות בפלסטינים תמימים. ולדבר הזה בדיוק קוראים האנטישמיות החדשה. L'anti-israélisme est devenu une passion française, une passion très trouble, voilà, et qui, de mon point de vue, en effet, a pris le relais de l'antisémitisme. Bonjour, bienvenue en Palestine. Qu'est-ce que c'est ? Ça, c'est des tracts pour aller en Palestine au mois de le 15 avril. Et j'espère qu'on sera nombreux pour aller en Palestine. Je suis palestinien ? Moi, algérien. Ah, algérien. Algérien. Studentieux ? Je vais ici. אנחנו מגיעים לכנס של תנועת יורו פלסטין שמנסה לשכנע פעילים להצטרף למטס לישראל שאותו הם מתכננים. המטרה היא לארגן ולהביא כמה מאות פעילים בו זמנית בכמה טיסות לישראל ולהביך בכך את רשויות ההגירה בשדה התעופה ולייצר פרובוקציה תקשורתית. Christophe Aubernin, qui est chirurgien et professeur à Paris 7. Vous avez monseigneur Jacques Gaillot. Et enfin, vous avez Olivia Zemmour, présidente de Europalestine. Avirat campus radicalit venose sexy comme le sevel palestinien, מאחדים לרגע בין אירופים ותיקים לאירופים חדשים, בין פרופסורים לאנשי שכונות, אירופה הרב תרבותית. אולי זה המחנה המשותף שיש לה. Do you want to say a few words about what kind of television is it? The question is in the room. Sorry to interrupt. Actually, we live in the area that you're going to, and we are journalists. It was very new for us to find the reality here in France and in Europe in general. There is places that you can't go in. There's a lot of tension in the street. Can you give a few examples of the problems you've met in Paris? Yeah, we tried to enter a few neighborhoods today. You tried to enter with your camera as a television? Yeah, or you can ask. You just can walking like that. No, television, of course. Ah, you're not allowed exactly to go. Okay. Yeah. My question is that there is a lot of tension in your society. The problem is not religion problem. I'm not asking about religious. Anything. I felt that you not to deal with your problems. Okay, here. Can you please stop? Can you please stop? Le problème il est en Israël. Si vous rentrez israélien à la mosquée et vous faut sortir, et moi je vous fais sortir. Yes, j'ai rendez-vous dans une demi-heure. C'est la gueule, une demi-heure. Je crois que tu vas coucher ici, toi. Ah non. Ferme là. C'est sûr que c'est pas une bombe, là. C'est l'horreur. Allez, avance. In the University of Brussels, there have been many Jews who have given a fantastic reputation to university. We even had a Nobel Prize who was Jew. So you have a lot of time in your office now that you're out of the university. Yeah. פרופסור ז'אק ברושי, מומחה בינלאומי לנוירוכירורגיה וגם חבר בסנאט הבלגי, וגם יהודי, היה עד לא מכבר חבר בכיר בוועד המנהל של האוניברסיטה החופשית של בריסל, וחווה מקרוב את השינוי שהתחולל במוסד. I have said at that time that for me, free university was a free anti-Semitism university. The problem is that they import in the universities the conflict of the Middle East. And that is not normal. Les soldats ont des consignes claires. Il s'agit d'humilier les Palestiniens. Il s'agit de ne pas les traiter comme des êtres humains, mais comme des animaux. Hello. Shalom. Hello, nice to meet you. Nice to meet you. Welcome. מה זה המועדון שלך? כן, זה הבניין שלנו. של הסטודנטים היהודים. קטן.
Katan, aval botire. זה הבית שלנו, זה איפה אנחנו עושים את החגים שלנו. כמה חבר'ה אתם בתא? Between 200 ו-300. לא יודעים, יש אנשים שיש להם בעיות איתנו, זאת אומרת שצריכים כל הזמן להיות בטוח שהכל סגור, הדלתות, הכל. Each time when there is operations in the Middle East, there is directly links here, and when some people want to react and want to do something regarding to that. And so behind the threats, there is all the time the question of justifications according to the fact that we are Jew. I can't stand that when I'm talking with someone and telling, no, tomorrow is Shabbat. So, if I tell that, he will know that I'm Jewish. It's a good thing or not that he will know that I'm Jewish? I have decided that my place was no more in the board of the foundation. I have decided that I will not use any more my name, because people know me very well. I will not use any more my name to raise money. He was really fed up. He was telling them, just forget the fact that I'm Jewish and look at what is happening here. Don't you think that there is a problem? Yeah, maybe, but you know, you have to understand that we were afraid that there will be any kind of revolt by the Muslim people. So we just try to say it's okay, but you have to understand and blah blah blah. Siamo venuti qui all'Adidas perché a Tel Aviv si sta svolgendo una maratona che è sponsorizzata appunto dall'Adidas. גם מחוץ לאוניברסיטאות פועלים ארגונים אנטי-ישראליים שקוראים לחרמות שונים נגד ישראל. ה-BDS הוא ארגון הגג האירופי, שקורא לחרם על מוצרים מתוצרת ישראל ופועל בכל אירופה, בעיקר במרכזי קניות ובשווקים, כמו כאן בבריסל. Hello. Nice to meet you. Hi. How are you? I'm fine. We're distributing leaflets. You see, leaflets against Israeli dates. Who consume actually dates? Yeah. Mainly the people who are doing the Ramadan. Most of them Muslim. We try to get concrete targets by which you can make a difference. Are you working for boycotting another criminal regime? We are focusing on our target is Palestine, so yeah. We're only focusing on that. We don't have time to get involved in other kind of. But you heard that in Syria there were 15,000 people killed. Yeah, yeah, we know about that. Yeah. And there are so many other places where people are killed. How many and Palestinians are killed in this year? We are not actually focusing. I don't know the exact figure. So approximately, you know? I have no idea. Tens, hundreds, thousands? Hundreds, but I can't tell how many. Mm-hmm. Before, we had to justify, for example, why they react, why it is the situations. To talk about, for example, nationalism from Palestinians and explain it. No, the question is not a question of nationalism or not, they deserve a country. The question is, Israel doesn't deserve the right to be there. Officially, you are recognizing Israel as a country? The Belgium, yes, of course. No, your organization. I don't find the need to talk about Israel or not Israel. Okay. Sorry, don't film this. In the parliament of Brussels, for example, we have a great number of Muslim parliamentarians. They came to present a resolution to condemn Israel for what happened with the boat coming from Turkey, Marmara boat, you remember that. So what is the interest to condemn Israel at the level of the parliament of Brussels area? They import the conflict here. And of course, in the young generation, they are popular. The hunger strikers, they refuse to be fed by the hands of the oppressor. The hand black remind me the slaves, the black slaves. So the Palestinian issue is favorite? It's very important for me because I was in Palestine in 1999. קרלוס לטוף הוא קריקטוריסט ידוע ממוצא ברזילאי לבנוני,
שהתפרסם בעיקר בעקבות העבודות שעשה למען המאבק הפלסטיני. Probably one of the favorite cartoons to Israelis and Zionists. What is it? The Jewish guy is representing Israel. The Jewish guy. Yeah. He's a kippah. Yeah. He's religious. Not exactly, but represent Israel. The Zionists say, it's anti-Semitism. It's hatred against the Jews. This is a strategy to discredit. People say that your work contributes to new anti-Semite feelings. Mm-hmm. They say this. You have any proof my cartoons are helping people to beat Jews in the streets? Do you have any proof of this? I can tell you that when the war was offered to the war, I went to the war against peace. והגיעו לשם אלפי פלסטינים, וזה היה מאוד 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 אלים. ההפגנה הזו בה השתתפה אילנה, התארגנה כביכול בספונטניות, ועקבותיה החליטו ראשי הקהילה היהודית במלמו, שהגיע הזמן להפסיק לשתוק, וארגנו הפגנת תמיכה בישראל. האירוע הזה, בנוכחות רוב הקהילה היהודית של מלמו, הפך לנקודת המפנה, והעונות הקרה בין היהודים למוסלמים התחלפה באלימות גלויה. We started throwing bottles, rotten eggs, rocks, and in the end also firecrackers. I came over together with a photographer. One of these bombs landed about a couple of 10 yards from where I was standing. I thought the police would then drive them away. They didn't do that. We were forced into that tiny alleyway over there. אף פעם לא הרגשתי מאוימת בשוודיה. אף פעם לא הרגשתי, מאז שהגעתי ב-76. אף פעם לא הרגשתי שאני צריכה להסתכל מי נמצא שם ומי שם. אבל מאז שהייתי בהפגנה הזו, לא יכולתי לישון יותר. הרגשתי, כן, לא יכולתי לישון. במשך תקופה ארוכה. هنا على بلدان ديمقراطيه كل شخص عنده حريه ان يعبر اللي بداخله. بس يعني لو انزل الشارع واضرب واحد لا لا بالعنف اكيد مو جائز بس هم ما ضربوا يعني ما ضربوا احد صار بيناتهم It's not correct what you're saying. You know that Norell, my son, was beaten by a Lebanese guy. You remember? And that you had to Malmö, it's not Muslim it's a city. No, it's not a Muslim. You're talking like it's a Muslim city. It's 3 years ago. Yeah, right, but it is still I'm still thinking about it. I'm talking about the threat that I'm having. Who's getting Not, the threat? I'm getting the threat. But do you have proofs for it? تعرف كل مظاهرة بحركوا على إسرائيلي وبحكي الصهاينة واليهود وهيك هيك هيك. ديمقراطية غير حرية. The Jewish population in Sweden are all assimilated. They respect the Swedish culture and the Swedish laws and they don't segregate themselves. מפלגת ה-SD, השוודים הדמוקרטיים, היא שריד מודרני של המפלגה הנאצית לשעבר בשוודיה, וכיום יש לה 20 מושבים בפרלמנט. המצע שלהם כמובן מתייחס למלחמה בלתי מתפשרת בכל מה שקשור להתנהגות של המהגרים ובכלל לכל מדיניות ההגירה. Everybody who speaks out against immigration and multiculturalism are directly labeled as a neo-Nazi but we are a party who are the most favorable towards Israel. We have defended Jewish interests in Sweden in every respect. For me, Israel is a sort of an island of democracy and freedom of speech, surrounded by Muslim radicals who want to throw all the Israelis into the sea. So here's a picture of Philip de Winter. And this is the day he came into the parliament for the first time. And instead of raising his hand normally, he decided to do it in a different way. That this is not a party that the Jewish community should do business with. Tell me, what about the Jewish voters for your party? There is? Not publicly, no. Not publicly. But behind the scenes, I can assure you that there are a lot of them who are sympathizing with our cause and with our party. Yes, of course. I think in Antwerp about 25-30% of the Jewish population is maybe more is voting Blaus Blaus, yes. יהודי אסור לו
לפחות באופן רשמי להזדהות עם משהו שמריח עם שנאת זרים. והיום, עם מי קיצוני יכול להיות מישהו שבשכנות אליו קם לו מסגד? אז הוא מצביע להם, הנה קיצוני. You know the party of the winter? Philippe de Winter, yes, yeah. Did you vote for him? I don't know. I don't know. You don't know if you vote for him? I'm not sure. I don't know. You don't know if you vote for him? No. הם תמיד יתמכו בישראל. הם תמיד יחפשו את הקשר היהודי. זה שווה להם, זה טוב להם, זה מצטלם להם טוב, יהודים שנותנים להם לגיטימציה, והם ישלמו המון המון כסף, לדעתי, על יהודי שיהיה מוכן... מחמד, קוראים לזה יהודי מחמד. יהודי מחמד, כן. Doesn't it weird that the Jewish sitting inside such a party for you? No, not at all. I mean, I joined the party because I agree on the problems with immigration in Sweden that we had, and problem with the multiculturalist agenda. Moving out from Malmö. Jews today, the Muslims, you know, it just changed people. No, that's what people think, but I don't know where they base that on. A twist מטורף של ההיסטוריה, הימין האנטישמי מחבק את היהודים מכאן. I think the Muslims today are like the Jews in the past. מן הצד השני, השמאל הרדיקלי עם המוסלמים רותם את האנטישמיות הנאצית ואת השואה כדי לתאר את מצב המוסלמים באירופה היום. The Jews has the motto never again, right? And I think we need to pay attention to this situation which we already saw in the past for not to repeat now against the Muslims. בגרמניה, בגלל הרקע ההיסטורי של המדינה הזו, יש כאן הימנעות, גם בפוליטיקה וגם בתקשורת, מלדון באופן בוטה, ישיר, כמו בשאר מדינות אירופה, בסוגיית המאגרים. גם בעניין היהדות והאנטישמיות, קורה כאן דבר מאוד מאוד מוזר, בגלל זיכרון השואה שזועק מכל מקום כאן, ובעצם שם את היהודים ואת המאגרים כמעט באותה סירה. This is the old synagogue which stands here, was built before the war. This is the basement Raphael synagogue for the students, where they're learning. There are two policemen 24 hours here outside. And we have also security during the day from 6 till 10. Muslim people, they don't understand why there is so much police in front of Jewish buildings, but not in front of mosques. Aslan Jujik, he bat limhagrim mi Turkiya, chaya bishnei haolamot umenasa legasher al hapearim shebein hakehilot. Also heute war das Thema der Führung, ist das im Islam nicht auch so? Und in dieser Führung ging es eben darum, Ähnlichkeiten zwischen dem Judentum und dem Islam zu zeigen. Talit, einen Gebetsumhang, ja, auch im Islam, vielleicht habt ihr schon mal gesehen, sind Männer und Frauen beim Gebet verhüllt. Ja, diese vier Fäden, die sogenannten Sitzit. Im Islam haben wir etwas anderes, um den religiösen Mann an seine Gebote, an die Religion zu erinnern. Vielleicht magst du sagen, wie man diese Kette nennt? Tespe. Wie heißt du? Ahmed. Es ist die Jüdin Blumenfeld, die sich bei der Frau Heichert, Berlin W. Pauser Straße 38, von drei Treppen heimlich versteckt. Heil Hitler. What you study about the war and the Holocaust? War was terrible, of course. I mean, it's like when today comes Merkel and want to kill us because we are Muslims. אבל אפילו אסלו מסרבת לקבל את ההשוואה בין מצב היהודים באירופה לפני השואה למצב המוסלמים שם היום. Jewish people before the war, they were Germans. Okay? They were Germans. They were, yeah, Germans. So, and with the immigrants today, it's different because they are not seen as Germans, and they were never seen as Germans. Do you remember a Jew who has put the fire to a mosque? I don't remember. And so on and so on. No, even in the past. No, no comparisons. It is... No. כמעט 70 שנה אחרי סיום מלחמת העולם השנייה, נראה שהאנטישמיות מרימה ראש מחדש, ונדמה שהקהילות היהודיות באירופה שרויות היום במצב של חוסר ודאות, במיוחד כשכל פעולה של ישראל תשפיע עליהם, מה שמגביר את התחושה שאירופה, שוב, אינה בית חם ליהודים. אתה מגדל פה ילדים, וזה פוגע בחיים, זאת אומרת, הילדים לא הולכים לבית ספר, ראיתי שהם לומדים באינטרנט באיזה מין סוג של... אני אף פעם לא דיברתי איתם על זה, אבל הם יודעים שיש אנשים ברחוב
שונאים אותנו בגלל שאנחנו יהודים, ושצריכים להיזהר, ולחוות את, את השנאה הזאת לעצם קיום שלהם, זה לא מרגיש טוב. If we are all kind of negative on the future, we know that our only chance is to speak several languages, to have a good degree, and have the opportunity to live. ממש קשה לי. ממש קשה לי לחיות פה עם האווירה הזאת. אני חושב שצריכים, כל היהודים פה, לשאול איפה אתה רוצה לחיות בעתיד. אתה רוצה להישאר פה, אתה רוצה ללכת לישראל. כי פה אין עתיד. חיים בגלות, במיוחד פה, הם חיים של הרגע הזה. מה שאנחנו בעיקר מנסים, לא לעורר רעש. It's time to react and to be severe. Otherwise, I'm not optimistic for the future. אתה חושב שיש סיכוי לכל המאבק הזה שאתם עושים? כן, יש סיכוי אחד לעזוב את המדינה. כי אני חושב שהמאבק הזה הוא אבוד כבר מראש. כי אנחנו לא מספיק חזקים. כשלא הייתי בהפגנה הזו, לא הרגשתי את זה כל כך. ופתאום לא יכולתי לישון יותר. אמרתי, ריבונו של עולם, אני מבינה למה יהודים ממלמו עזבו את מלמו. ואני בכלל לא נולדתי פה. אני לא צריכה להיות פה. הבעל שבאתי איתו לפה, הוא כבר אינו לידי. הבן שלי בישראל. בשביל מה אני צריכה ללכת ולשאת את כל המשקע הזה? אני פשוט לא יכולה להישאר פה. לא יכולה. וזו פעם ראשונה שזה קורה לי במשך 36 שנה. אף פעם לא היה לי דבר כזה. השתנתה אירופה? מאוד. מאוד. לצערי. כי זה היה הבית שלי. זה בעצם הבית שלי הרבה יותר שנים מאשר ישראל. אני אומרת את זה בכל רם. אני כבר לא יושבת ומערערת בזה לבד בבית. בסעול מרס פעם נעת על השני. פעם ראשונה שומע את זה ממך. אני לא אספר את הכל. אני לא אספר את הכל. אני לא יכולה. זה כבד לי לשאת בזה. ואני לא יודעת אם אני יכולה... בדיוק עכשיו כל הדברים הסתדרו לו כל כך יפה. אבל תראי איזה סימבולי זה, שבדיוק החיים שלו מתחילים להסתדר, אצלי זה... החיים שלך מתחילים להיגמר. כן. ואת מסיימת כ... כן, אני מסיימת כי יותר מפליטה. כן. עם המון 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 משקל. והוא מתחיל כבר פחות פליט יותר אזרח. זה אומרים איך שגלגל מסתובב. יכול להיות שאת מפנה את הזירה לכוח האמיתי שעולה פה. כן, יכול להיות. יכול להיות.